טוב. ערב טוב לכולם. שמח להיות איתכם פה ברמת אביב. היום זה יום מיוחד עבורנו, בגלל שכבר הייתה לי הרצאה אחת. מי רוצה לנחש איפה נתתי דרשה היום בשלוש בצהריים? לא. נו. בית הסוהר כלא מעשיהו. נכנסנו היום לעובי הקורה. פגשתי שם אנשים שנמצאים שם מעל 20-30 שנה. איזה אתה? אי אפשר להחליט שם בכלל סיכה, אי אפשר להחליט. הורידו לנו את הטלפונים, שום דבר, מפתחות אי אפשר להכניס. אפשר חכי, הם לא שורו דיסקים שלך. לא, לא, חכי, את לא שמעת את כל הסיפור. חלק כבר חזרו בתשובה מהדיסקים שלי. הדיסקים הגיעו לכלא. אם זה היה עכשיו יותר אנשים מפה. יש שם אחת 37 שנה. 37 שנים. יש כל מיני אנשים שם. יש אגפים, אתם יודעים. לא מערבבים בין האגפים. אבל החלק המעניין, קודם כל, ברוך השם, נתתי שתי דרשות שם, שעה ושעה, שתי אגפים שונים. אחרי שסיימנו את הדרשה, קיבלתי שעה אחרי זה הודעה מזה שירגן את הדרשה. ממש צמרמורת קיבלתי. אסיר שעמד היום להתאבד. כתב לו שאם לא הדרשה הזאת, היום הוא כבר היה הורג את עצמו. זה הציל את חייו. אז אני אומר, עכשיו אני מבין למה באתי לה, רק בשבילו היה שווה. אתם יודעים מה שהעולם הזה כתוב בחז"ל, אלמא דשיקרא. עולם השקר. מה זה עולם השקר? לא מה שנראה פה הכל אמת. למשל, אמרתי להם היום דברים שעודדו אותם מאוד. אמרתי לאסירים, אתם חושבים שאתם פה בגלל העבירות שעשיתם פה בעולם הזה? חלק מכם כן, נגיד אחד שרצח, השם הכניס אותו למאסר, בסדר. אחד שהוא גנב גדול, עובר מאחד לשני וגונב, או מוכר סמים לילדים. לפעמים השם באמת סוגר אותו בכלוב, נכון? אבל יש הרבה אנשים שיושבים במאסר והם בכלל חפים מפשע בעיני השם. אז למה השם מכניס אותם למאסר? מי יודע? ולהחזיר אותם בתשובה. אדם סגור בין ארבע קירות, יושן שלושה ארבעה בחדר קטן, חדרים קטנטנים, ארבעה אנשים יושנים בחדר כזה קטן, שירותים אחד לארבע אנשים, מקום לזוז, שני מיטות, שתי קומות. אדם שהיה לו עסק, אדם שהיה לו כסף, היה נוסע, נשוי, ילדים, פתאום סוגרים אותו כזה כלוב. מה אתה חושב, זה צחוק? שם מתחילה עבודת השם האמיתית של האדם. שם. למשל, יש אנשים, מישהו בא אמר לו, תקנה את המניות של חברת כך וכך. הלך, קנה כמות גדולה, אמרו לו שזה יעלה עוד יום יומיים. תקנה הרבה. זה נקרא inside information. מידע פנימי. קנה, הרוויח הון, עלו עליו. באו אליו, אדוני, בתאריך כך וכך קנית כך וכך מניות. זה לא יכול להיות מקרה שיום לפני שזה עלה 20%, פתאום קנית. אתה תמיד קונה בקטן, פתאום קנית כזו כמות. על מי אתה מספר סיפורים? מתחילים לחנוק אותו, תגיד לנו מי נתן לך את העתיד. אם לא תגיד לנו, אם תגיד לנו, נעשה לך עסקה. אם תגיד לנו, נעשה לך עסקה. אם לא תגיד, 10 שנים תשב. ניקח לך את הבית, נקפיא לך את החשבונות, נגמור לך את החיים, זה יהיה בעיתונים. שוברים את האנשים. סוכן של בנק כך וכך גילה לי את הטיפ. בן של הבוס של החברה אמר לי. כל מיני דברים. חבר שלי עובד שם, מכניסים אותו 6 שנים מאסר, 10 מיליון דולר קנס. גומרים לו את החיים, בקיצור, לוקחים לו את העסק, את הכל, מקפיאים לו את החשבונות בנק, מה המסכן עשה? מישהו אמר לו, החברה הזאת תצליח, זה פושע? זה לא פושע, לפי התורה זה כלום.
שום דבר הוא לא פשע. חף מפשע. חוקי המדינה, הוא נחשב פושע, ככה החליטו פה. כן? חייל פה, ערבי הלך, פרוצץ, ירה על אנשים, חייל בא, הוציא אותו להורג. התורה הוא היה צריכים להוציא אותו להורג, זה מה שהשם אמר. סבור לרחם על רוצחים. אם להרוג אותם, מי שמרחם עליהם הוא פושע. ככה התורה אומרת. מי שמרחם על רוצחים הוא פושע. מי שמרחם על רוצח, למה הוא פושע? בואו נשמע למה. מי יכול להגיד לי למה הוא פושע? כי הוא מתאכזר למשפחות של הקורבנות. מי שמרחם על רוצח, יוצא שכרו בהפסדו. מרחם על רוצח שהורג ילדים ואנשים חפים מפשע, ומתאכזר לקורבנות, להורים, לילדים של אותו, של אותו מת. אלה שמתו עכשיו, המשפחות שלהם מתאבלות, בוכות. בא איזה יפה נפש אחד שמאלני, מדבר בטלוויזיה, שורף להם את הלב, הורג אותם, מה זה פה? אתם יודעים איזה עונשים יקבלו האנשים האלה? שופטים, פוליטיקאים, כל מיני, הרמטכ"ל המזופת הזה, שעומד ואומר, החייל זה לא חייל של כולנו, זה לא בן של כולנו, רשע מרושע. הוא עומד בראש הצבא, נפח שנפסיד לערבים. אם פלגמט כזה עומד לנו בראש הצבא, יש לנו סיכוי בכלל להינצל? זה נש אנחנו חיים. אם עומד בראש הצבא כזה, כזה מפקד מטומטם, שמוכן שימותו אלפי יהודים בשל דם של מחבל רוצח. הוא אומר, זה לא חייל של כולנו, זה לא בן של כולנו. שתוק, טיפש! אתה לא מסכים, תלך תן לחייל שתי סתירות בתא מעצר, תגיד לו, טיפש, למה ירית מול המצלמות? מה אתה חושב יפה נפש כזה, כבר הוא חושב על היום כשיהיה ראש ממשלה. אכפת לו מהאנשים, מהמסכנים. לא פלא עכשיו שבפיגוע האחרון פחדו החיילים, אף אחד כמעט לא היה לו אומץ לראות. מוחדים, חושבים, מה, אני שלא חושב מה עשה. יפרסמו אותי בכל העיתונים. כל המרחם על אכזרים סופו להתאכזר לצדיקים. אותם אלה שמרחמים על המחבלים הפלסטינאים הרוצחים, חלאות המין האנושי, הם אלה שמקללים את הרבנים ואת התלמידי ישיבות ומאחלים להם למות מסרטן. כל יום אני מקבל כאלה איחולים. מאותם יפי נפש. לי הם מאחלים למות מסרטן, ועל המחבל הם כואב להם מאוד, אחמד חטף כדור בראש. אחר כך שואלים, איך בכלל אנחנו חיים, אני מתפלא, זה נס. איך השם לא נמאס לנו מאיתנו, לא נמאס לו מאיתנו. חצי מדינה הם ככה, רבותיי. זה לא איזה עכשיו אחוז של 2-3%. חצי מהמדינה הם כאלה. למה? אז הזוהר אומר, קודם כל יש ערב רב. מלא ערב רב. ערב רב, מי זה ערב רב? מה אלה הערב רב האלה? הם יהודים או לא יהודים? מה אתם אומרים? לא. זוהר אומר שלפני ביאת משיח ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. צאצאי הערב רב. מה זה צאצאי הערב רב? אלה שמשה גייר על דעת עצמו, בלי להתייעץ עם השם. אז אני לא מבין, הם יהודים או לא יהודים? משה גייר אותם, הם יהודים או לא? יהודים. עשו למשה צרות, עשו את עגל הזהב, אבל הם יהודים. כי משה גייר אותם, אין מה לעשות, בית דין שגייר, גייר. רק מה, השם לא נחה דעתו. הוא לא התייעץ, אם הוא היה שואל את השם, הוא אמר, אל תתעסק איתם, עזוב אותם, אלה עובדי אלילים. ייקח הרבה דורות רק שיתפטרו מהשטויות שלהם. מה אתה צריך אותם? תוציא את עם ישראל, נגמר, מה עכשיו אתה צריך אותם להביא אותם גם כן? אלא משה עשה על דעת עצמו, ועכשיו הם כל דור ודור, נולדים להם ילדים, כבר 3,300 שנה, הם יהודים בכל דבר, אבל זה נשמות של אותם מצרים, שהתורה קוראת להם ערב רב, והזוהר אומר שהם ישלטו בארץ לפני ביאת משיח, הם ישלטו בעיתונים, הם ישלטו בטלוויזיה, הם ישלטו בממשלה, רואים את זה מפורש. אז אני שואל שאלה, אם הם יהודים, אז מה זאת אומרת צאצאי הערב רב? הזוהר אומר שמשיח יבוא, הם יצאו למלחמה נגדו. אתם שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? פתאום שומעים עכשיו שופר בירושלים, זה מתחיל להתפשט לכל העולם. שומעים סירנה בכל העולם, שופר של אליהו הנביא. שומעים את השופר מתפזר בכל העולם, ובאים ואומרים, רגע, המשיח של החרדים מגיע, חייבים לעשות משהו בנידון, רבותיי,
בפייסבוק, בוואטסאפים, כולם להתייצב לקרב. החרדים עומדים לכבוש את המדינה. הם צדקו. יש כזה דבר משיח. חס וחלילה, לפני שהחרדים השתלטו פה על המדינה, כל מי שאכפת לו מהמדינה, לבוא מיד לכותל. יבואו לך עשרות אלפים של שמאלנים, של ערב רב, של שונא דת. ומה יקרה? זה הזוהר אומר, זה בדיוק ככה יהיה רבותה, אני אומר לכם בדיוק מה הולך להיות. פתאום תראה מכוניות, אוטובוסים, אופנועים, אנשים באים ברגל, דגלים של מצד התועבה. כל הזוהמה האנושית שקיימת פה, ומסתם גם ערבים יצטרפו אליהם, יבואו כולם להפגנה בכותל, כי המשיח יורד מהר הזיתים להר הבית. הר הזיתים זה מאחרי הכותל. יהיה בלגן, חיילים, רעש, CNN, צוותים, תודה רבה. צוותים, תקשורת, ladies and gentlemen, we have breaking news. Something is happening in the western world. משהו קורה פה. חדשות. מה? יש כאן עכשיו איזו אספה, איזה רב אחד ירד מההר, בלגן פה, רעידת אדמה, ההר נפקע לשתיים, מים יוצאים מהאדמה, שיטפון. יהיה בלגן בעולם. קול שופע. עכשיו כולם יגידו, מה זה הרעש הזה? אתם זוכרים שכבר היה בכמה מקומות פה קולות של שופע. שמעתם, לא? דבר מדהים, בכל העולם פתאום שומעים שופע. כל העיר. עומדים ברוסיה, באוקראינה, באירופה, בארצות הברית. פה בירושלים זה היה. פתאום שומעים שופע. כולם מסתכלים, מצלמים, אנשים מצלמים בטלפונים. שמים את זה באינטרנט. פתאום יהיה אבל עכשיו בכל העולם, לא פעם פה, פעם שם, בכל העולם כולו. הם השתגעו, אלה מהחדשות. We don't know what's going on here. Maybe it's something to do with the Israeli Air Force. אולי משהו קורה בחיל האוויר. אולי זה איזה משהו של הצבא הישראלי, אנחנו ממש מחכים להתכונים. פתאום יבואו כל הערב רב וכל אנשי השמאל, ביחד עם ה-14 מחבלים שיושבים בכנסת, ואז הם יתחילו לגדף את המשיח, ואז החגיגה תתחיל. מה כתוב? מי כאן ועלה, מה יקרה? מי יודע? קראתם פעם את התנ"ך או לא? ראיתי את הסרט שלך. מה אמרתי בסרט? תזכירי לי. אף התחיל יתמותה. של מי? של כל הרשעים. איך הם ימותו? הקדוש ברוך הוא יבוא עם גלימה של כל אדם, של כל השואה וכל הילדים שלנו. וחלק המשיח ירוק וחלק הקדוש ברוך הוא בעצמו ילחד איתם. משהו כזה. איך אומרים, את קצת יותר מדי יצירתית. עושה כבר פלפל ומלח לסיפור. אבל איך אומרים, יעדכן את מה שאת אומרת. קודם כל כתוב שהמשיח שורף אותם בהבל פיו. הוא מתחיל להגיד פסוקים, יוצאת אש ענקית. ראיתם את האש שהיה בכרמל? ראיתם, נכון? איך זה הגיע עד לכביש? ככה, הר של אש יוצא מפיו. 20, 30, 50, 100 אלף שונאי השם, שונאי ישראל, תומכי חמאס, אנשי השמאל, הערב רב, עולים כולם באש. כולם צורכים, נשרפים. והיה ביום ההוא התעקע בשופר גדול. אני רואה את ההנאה על הפנים של כמה מהאנשים פה. בשביל שנגיע כבר ליום הזה צריכים פשוט להיות צדיקים. זה עוד לא הגיע, כי אין לנו זכות עדיין. מה עם הבינוניים? מי? או, תכף נדבר גם על הבינוניים. קודם כל אלה, כל האלה שבאים להילחם במשיח, הוא שורף אותם באבל פיו. שורף אותם. אחר כך מתחיל כל הבלגן. הרי מתי המשיח מגיע? מתי בדיוק המשיח יבוא וייכנס לתמונה? מתי? או אחישנה או בעיתה? אחישנה נגמר כבר. יש, כתוב בנביא, אני השם בעיתה אחישנה. מה זה בעיתה אחישנה? בעיתה זה בזמן, אחישנה זה לפני הזמן. אחישנה זה אם היו זכויות, הייתי מביא את המשיח לפני התוכנית.
לפני אחרית הימים. מה זה אחרית הימים? סוף הימים. לפני. עכשיו אנחנו כבר באחרית הימים. העולם הזה 6,000 שנה, 6,000, כל אלף תחלק לארבע, כמה כל רבע? 250 שנה, נכון? 6,000, תחלק את זה לרבעים, זה 24 רבעים. 24 רבעים. מתוכם 23 כבר עבר, נכון? 5,750, 23 רבעים. הרבע האחרון, אנחנו כבר בתוכו, כמה שנים? 27 שנה. 5,777. שמעתם את החדשות על דונלד טראמפ, לא? ההשפעה שלו בגיל 77 חודשים ו7 ימים, וגם התאריכים, הכל יצא 777, השנה גם זה 777. השם שולח מסר לעולם, חביבי. חוסיין הלך, בכה אתמול, חוסיין, ראיתם אותו? סיפר לוקשים לאמריקה, אמריקה הרבה יותר חזקה, חזקה, כולם רועדים שם, חזקה. עכשיו נראה מתחילה החגיגה, איך נראה מה הולך להיות. אבל כל הסימנים מראים שהולך להיות בלגן גדול בעולם, רואים את זה כבר, העולם לא יכול להמשיך להתקיים כמו שהוא, כל שנייה פיגוע, כל... אי אפשר כבר בעולם. שונאי ישראל, האנגלים, הצרפתים, הגרמנים, שונאי ישראל, אלה צאצאי עמלק, הדליקו את הבניינים של העירייה בדגל ישראל. זה לא קרה מעולם כזה דבר. שמעתם או לא? אחרי הפיגוע האחרון. סגן ראש הממשלה הטורקי אמר, צר לי על הפיגוע בישראל, חייבים כולם להתאחד נגד הטרור. אחרי שעה הוא הוריד את זה, מרימו עליו. העולם כבר הגיע, הגיעו מים עד נפש, זה הולך להיות בלגן גדול עכשיו. והמשיח נכנס רק לקראת הסוף, זה הרבה לא יודעים. הולכים פה לאכול חצץ פה בירושלים, תקראו זכריה י"ד. יש אנשים אומרים לכל היהודים בעולם, תעלו לארץ, תעלו לארץ. מה אתה סתם בלבל? בנביא כתוב שבארץ יהיה מכה כזאת נוראית. תקראו, זכריה י"ד, אני לא כתבתי את התנ"ך, אני לא זכריה. לא קוראים לי זקי. מה זה זקי? זכריה. זכריה זה הנביא, אחד מהנביאים החשובים. מה הוא כותב? את סוף העולם. הוא מתאר לך איך העולם ייגמר. הוא מתאר מלחמה אטומית. מלחמה אטומית. הוא אומר שהגויים יעלו על ירושלים. קודם כל עשיו וישמעאל יילחמו אחד בשני, זה כבר רואים, נכון? פתאום הם יגידו, רגע, רגע, למה אנחנו הורגים אחד את השני? אני לא מבין, מה הולך פה? בואו נעלה על ירושלים, הם האויב שגורם להכל, היהודים. יעלו כל העולם על ירושלים, לא באום, הצבעות, עניינים, שטויות. ממש בצורה פיזית. יעלו לך חיילים, יבואו אוניות, פתאום תראה נמל חיפה 100 אוניות מלחמה רוסיות, גרמניות, צרפתיות, אמריקאיות. מה אתה יכול לעשות לכם כל העולם? בלגן יהיה. יבואו על ירושלים לקחת אותה בכוח. זה מאוד יכול להיות שאחרי שטראמפ יעביר את השגרירות לירושלים, כל הבלגן הזה יתחיל, כי הערבים כבר אומרים, אם הוא מעביר, אנחנו נעביר את כל העולם. בדיוק מה שכתוב בנבואה, חייב שזה יתחיל מפה. ואז יהיה בלגן גדול בכל העולם, תור ובור, ואחרי שהאנשים בירושלים בורחות למדבריות, חלק מהם לא עלינו יאנסו אותם. חלק יברחו למדבר להתחבות, פתאום הגאולה מתחילה, שאנשים כבר שבורים וצועקים, אנא השם הושיע נא, גדול אתה, אנא השם הושיע נא, אנא השם, מתחננים אליך, אנשים שונאי דת יעמדו ברחובות ויצעקו להשם, סליחה, מחילה, חטאנו, אבינו, צלח לנו, ממעמקים קראתיך השם, לפניו יכרעו כל יורדי עפר, בלגן יהיה. ואז פתאום תתחיל הגאולה, והמשיח נכנס לתמונה, וכל הגויים האלה שעלו ועינו אותנו 2,000 שנה, אם לא יותר, אתם יודעים מה יקרה להם? כתוב, תימקנה עיניהם בחוריהם. העיניים שלהם, תאר לך עכשיו בן אדם יש לו עין, נכון? לפעמים בן אדם מקבל בטעות איזה אגרוף לפנים או מרפק, בלי כוונה.
אוהב לו כמה דקות, העין מחזיקה מעמד במכה קשה. מקסימום נהיה קצת כחול, אבל העין לא כל כך מהר נמסה. גם אם יש שריפה, מהעיניים נמסות. מה הדבר היחיד שיכול להמיס את העיניים? או כימי, או ביולוגי, או אטומי. אין משהו אחר. צצות לא ממיסות עיניים, שוחרות, שורפות, אבל לא ממיסות עיניים. כתוב שהעיניים של הגויים האלה ינזלו מתוך העיניים הישונים כמו מים. והם יבואו להציל אחד את השני, הם יחזיקו אחד לשני את היד, תאר לך עכשיו איזה קריס אחד, מחזיק את היד של איזה ג'ון. ג'ון! Don't give up! קריס! Help me out! יבוא למשוך אותו, רק היד שלו יצאה. הוא מחזיק את היד שלו עכשיו, יצא מהכתף, יצא מהמרפק. ככה כתוב, רבותיי הנביא, תחשבו הנביא, בזמן שלו לא היה רובה אפילו. היה חץ וקשת וחרבות. איזה נביא יכל לפני 2400 שנה לכתוב כזה דבר? אומר שהידיים שלהם ייצאו, יחתכו לחתיכות, הם יצבעו בתוך האש. עד שזה יהיה, מי יודע מתי זה יהיה, עוד שנה, עוד חמש, מי יודע, השם רק יודע. אי אפשר לדעת לעולם מתי הגאולה תתחיל, זה אי אפשר לדעת. מה שכן, כל הסימנים התקיימו, כל הסימנים כבר התקיימו. אנחנו קרובים לזה מאוד. אני אומר לכם רבותיי, תדעו דבר אחד. יש הרבה אנשים שומרים, יש אנשים שלא שומרים, יש כאלה חצי חצי. דבר אחד צריכים לדעת, כדי להיגאל חייבים להיות בעלי אמונה ברמה גבוהה. עכשיו אמונה זה מסוג הדברים, זה כמו מכון כושר. כשאדם הולך למכון כושר ועכשיו הוא מתאמן. אז עכשיו הוא נגיד מתאמן דוגמה חצי שנה, נהיה לו קצת שרירים, איך אומרים? תחזק. עכשיו הוא אומר יאללה מספיק. אומרים לו, לא, טיפש, אין, מה, ברגע שאתה מתחיל את כל החיים חייב, אתה לא יכול לעזוב. כל השרירים יהפכו למים, יהיה יותר גרוע, התנוונו השרירים, עכשיו הגוף צריך כל הזמן, כל יום, אימונים. למה? אחרי זה מה, כל מה שבנית, יהיה יותר גרוע. ממנו הוא חייב כל הזמן להתאמן, אותו דבר זה אמונה. עכשיו אתה קורא איזה ספר חזק על אמונה, איזה התחזקות. אמרנו, אני לא עובד, לא עורק את עצמי יותר, לא עובד כמו חמור, עבודה ראשונה, עבודה שנייה, עבודה שלישית. לא, אין כזה דבר, לא גונב יותר, לא מרמת על הכוחות, לא מבקש מאבא שלי טובות יותר. לכמה זמן זה מחזיק? יום יומיים זהו. יום יומיים. ביום השלישי, אבא, סליחה על איך שדיברתי איתך. מה קורה, אתה צריך עזרה? לא, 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 מה פתאום, אני רק מתקשר לשאול מה שלומך ולהתנצל. אחרי שהאבא צריך עזרה. אין לו אמונה בהשם, אז כל פעם צריך מישהו שיעזור לו. איך מחזקים את האמונה, מי יודע? מתמידים בשיעורי תורה, בתפילות. אימון, אימון. אני מכיר אנשים, כל החיים שלהם מלמדים תורה ואין להם אחוז אמונה בהשם. בכלל לא מאמינים בהשם. בביזנס הם, איך אומרים, עריות, דוחפים, מרמים. מה, חביבי, אתה לומד 20 שנה גמרא, איך אתה ככה, מה? מה הולך איתך? תראה, זה בקושי מסורתי, הוא כבר יש לו יותר אמונה ממך. אמונה זה כמו עבודה, אמרתי לכם, זה כמו עבודה יומיומית. יום יומיים אתה עוזב, מיד אתה נופל. אני אספר לכם, קודם כל צריכים לשים לב לפרטים, לכל פרט ופרט. למשל, במוצאי שבת דיברתי בקריית אונו, היה שם מאות אנשים, זה אודיטריום, מקום של מוזיקה. לא יודע, מעל 500 איש לדעתי היו שם. ואנחנו, אני מדבר ונהיה 11 בלילה. התחלנו ב-8, כבר 3 שעות אני מדבר. בסוף שאלתי את הקהל, רבותיי, מי יכול לתת לי סיבה למה עדיף להיות בן אדם ולא חתול? אז כולם מסתכלים עליי, מה עכשיו נפלת עלינו חתול? אני אומר להם, אתם יכולים לתת לי סיבה אחת? ואז פתאום הופיע חתול. יפה, אבל למה אתה הורס את הסיפור? אני עכשיו מדבר רבע שעה על חתול, להוכיח שעדיף להיות חתול מאשר בן אדם, אלא אם כן יש לך נשמה ואתה צדיק. 11 בלילה אני מספר איך החתולים בארץ שמנים. זה לא עכשיו רחוב, זה מקום סגור. אתה צריך להיכנס, שבילים, זה כמו אוניברסיטה. שעה 11 בלילה נכנס חתול כזה שמן לתוך האולם.
איך שאני מדבר על חתול, פתאום נכנס חתול בא לידי על הבמה. די, יואו. כולם קמו פתאום, וואו. כולם נעמדו פתאום, מה קרה? יש פה חתול, נכנס חתול. אדם צריך לפתוח את העיניים, לראות, השם מראה לך, אני פה חביבי, כל רגע אני איתך. אתה לא רואה מה, אתה עיוור? פעם אחת אני נכנס הביתה, שעה 2:00 בצהריים, שמעו את הסיפור הזה. 2:00 בצהריים. איך שאני פותח את הדלת, אני רואה מולי אשתי עומדת עם כרטיס אשראי וטלפון. עכשיו רוב הבתים זה דבר של יום יום. אתה נכנס הביתה, האישה עם הכרטיס אשראי ביד ועם הטלפון. אצלי זה לא כל כך קורה כל יום, זה קורה כל יומיים. קיצור, אני נכנס, אני רואה עכשיו אשתי עם הטלפון עם כרטיס אשראי. מה את קונה? אני מזמינה צ'קים. מה, נגברו לנו הצ'קים? כן. מאיפה את מזמינה? מאיפה שקנינו פעם שעברה. איך את יודעת את המספר? הצ'ק האחרון מתחתיו יש פרסומת. כל הפנקסים נגמרים, כבר דואגים שתדע מאיפה לקנות. כמה עולה? 360 צ'קים, $83. אמרתי לה, מה? מה זה, הצ'קים יהיו יהלומים? מה זה, כל צ'ק שקל? מה הולך פה? היא אומרת, זה המחיר. אומר, נתני לי שנייה רגע. פותח גוגל, רבותיי, אמריקה זה מדינה על הנייר 400 מיליון איש. ויש לפחות 500, כי המון לא חוקים נכנסו. הם לא במחשב בכלל. 500 מיליון איש. אני פותח גוגל, אני שם printing checks. printing checks. הדפסה של צ'קים. נפתחו לי אלפי דפים. תנסו, תלכו, תכניסו באנגלית. printing checks, תראו כמה דפים יוצאים. אלפים של דפים, מלאים במספרי טלפון, חברות, כל מן אדם שני באמריקה מדפיס צ'קים. אמרתי, מה עכשיו, איפה אני אחפש עכשיו, מה אני אבזבז בשביל לחסוך $50, אני אבזבז עכשיו שעה? אמרתי, ריבונו של עולם, אני בוחר אחד סתם מספר אקראי, תוליך אותי למקום הנכון. מסתכל, לחצתי. פתאום אני רואה, גלריה יפה, 600 צ'קים, $30, $30+. אפילו לא רבע מחיר. אמרתי, יאללה, מספיק, זה טוב מספיק. אמרתי, בוא, אני אזמין. יש להם מספר, אני מחייג למספר שלהם. אומר, for customer service, press 1. for ordering checks, press 2. for this, press 3. for flyers, press 4. אתם מכירים את זה, לא? טוב. לוחץ. מחכה מוזיקה, עונה לי אחד. Hello, good afternoon, how can I help you? שלום, אני נמצא באתר שלכם, אני רוצה להזמין צ'קים. יפה, איזה מהם? מספר, אני יודע מה, A30. או, כן, בסדר, כמה זה עולה? לבדוק שזה אמיתי, אומר, 30+ דולר. כמה? 600. אומר, אני אומר לו, זה כולל דמי משלוח? שמעו, סיפור כזה בחיים שלכם, לא שמעתם וכנראה גם לא תשמרו. אני אומר לו, כולל דמי משלוח? אומר לי, לא. דמי משלוח זה לחוד. אמרתי, הנה, עכשיו יגיד לי עוד $50 דמי משלוח, עובדים עלינו בעיניי. אני אומר לו, כמה עולה דמי משלוח? אומר לי, תלוי לאיזה מדינה. באמריקה יש הרבה מדינות. אני אומר לו, לניו יורק, מונסי ניו יורק, אני אומר לו. אומר לי, where in מונסי? איפה במונסי? עכשיו, מה, מי שואל כזו שאלה? אתה אומר לו, חולון, זה חולון, כל חולון אותו מחיר. בת ים, כל בת ים אותו מחיר. אומר לי, איפה במונסי? אמרתי, כנראה שזה רמאות. עוד מעט יבוא ישדוד אותי זה. לא, אמרתי, אני לא אתן לו את הכתובת המדויקת. אמרתי לו, הייביו פינת נלסון. אומר לי, או! באנגלית הכל. תבוא לשיעור של הרב שלזינגר היום בערב ב8:30 ואני אביא לך את הצ'קים. אני מצאתי אותו בגוגל. לא יודע עכשיו מאיפה הוא. אני אומר, ליד הבית שלי יש בית כנסת עם איזה רב חסיד, כל לילה נותן שיעור, רב שלזינגר קוראים לו, צדיק. אני אומר לו, מה, אתה בא לשיעורים של רב שלזינגר? אומר, כן. אמרתי לו, מה אתה אומר? מה, אתה גם כן גר במונסי? מה, אתם חושבים שהסיפור נגמר? עוד לא התחיל. אמרתי לו, מה, אתה גם כן גר במונסי? אומר לי, כן. אני אומר לו, איפה אתה גר במונסי? אומר לי, בייטס דרייב. אני אומר לו, וואו, אני גרתי בבייטס דרייב.
אמרתי לו, איזה מספר? איפה הוא גר, רבותיי? איפה שאני גרתי? אתם מאמינים כזה דבר? נו, תגידו לי אם יכול להיות כזה דבר לצורה מקרית. 500 מיליון אנשים באמריקה. מי נפל עליי? חברה, דווקא הסוכן שגר איפה שאני זה, ענה לטלפון. עכשיו, בשביל מה כל זה השם עשה? שתחסוך לי $40? כמובן, זה בוודאי לא השם, זה גם לא מה שמרגש, כן? אפילו היה חוסך דולר, מה זה משנה כרגע? זה לא הכסף פה. זה העניין עיוור, מה אתה לא רואה שאני מנהל את העולם? צריך סמינר אחרי כזה דבר? אני שואל. אז אני השתגעתי, אמרתי, לא יאומן, כי סופר. בסוף הלכתי למחרת, עברתי מהבית שלו, אני בא, אני נזכר בבית, לקחתי מהבת שלו את הצ'קים, ככה היה המעשה. בואו אני אספר לכם עוד סיפור דומה. יום אחד אני מתקשר לסיטי בנק. זה בנק ענק באמריקה. אין סוף עובדים יש שם, עשרות אלפים. אני מסביר עכשיו לסוכן שעונה, אתם יודעים, באמריקה כל דבר לוקח פי ארבע מפה. למה עד שהם מבינים, זה פי ארבע ממה שפה. דוגמה, פה אתה מסביר לישראלי על הבעיה שיש לך, הוא מבין תוך 5 דקות, שעה 20 דקות. אין מה לעשות, זה הראש שלהם אטום. אז אני אומר לו, תשמע אדוני, אני מעולם לא החזרתי צ'ק לבן אדם. אף פעם, ברוך השם. נתתי צ'ק לבן אדם, הוא מתקשר אליי, אומר לי, הצ'ק חזר. ויש כסף בחשבון? מה מספר הצ'ק, מה מספר החשבון? בודק, אומר, אתה צודק, היה שם כסף בחשבון. זה טעות מחשב. אמרתי לו, אני מבקש ממך לכתוב לי מכתב התנצלות לבן אדם בשם כך וכך, ותגיד לו שזה אשמת הבנק, לא אשמתי, כי אני לא רוצה שיחשוב שאני לא אדם אמין. אומר לי, בוודאי, אין שום בעיה, תגיד לי מה השם שלו ואנחנו נדפיס את המכתב. 20 דקות אני מסביר לו, עד שקודם כל הוא הבין, עד שהוא הבין שהיה כסף בחשבון, אחרי 20 דקות שאני מזיע, מסביר לו, התנתקה השיחה. אני הייתי עכשיו עם הפלאפון שלי, התנתקה השיחה, איזה מכה עכשיו להתחיל הכל מחדש. מה אני אעשה? אני צריך את המכתב הזה להתנצל. אני מטלפן חזרה לסיטי בנק. רבותיי, באמריקה יש מעל 50 מדינות. בכל מדינה יש להם כמה בניינים, שבכל בניין יש אלפי אנשים. זה לא איזה בנק דיסקונט פה, בקושי 4 סניפים. מדבר איתכם על אלפי סניפים, אלפי בניינים, אנשים, מערכות מחשוב. זה שולח כל פעם למדינה אחרת. פעם אחת אתה מטלפן, זה הולך לטקסס. אחרי שנייה אתה מטלפן, הולך לקרוליינה. אחרי שנייה ניו ג'רזי, זה כל המחשב יודע איפה פנוי. זו מערכת אדירה. אני מתקשר מחדש, אומר קסטומר סרוויס, תלחץ זירו, לוחץ. עונה בן אדם. אני אומר לו, אדוני, יש לי איזה בעיה, אני עכשיו נתתי צ'ק לאיזה מישהו, והצ'ק חזר והכסף היה בחשבון. עכשיו הייתי עם איזה סוכן שלכם 20 דקות, הסברתי לו שאני צריך מכתב התנצלות, פתאום הבן אדם צועק לי, סר! סר! הגוי התחיל לראות בטלפון. It's me! זה אני, הוא אומר לי. אני אומר לו, זה אתה שדיברתי איתו? אומר לי, כן! אומר לי, אתה יודע מה הסיכוי שתתקשר אחרי דקה ויענה אותו בן אדם? זה 1 ל-100 מיליון. אומר לי, יש לנו 10,000 עובדים. הנה, מאיר מניו יורק. אפשרי כזה דבר? קרה בהיסטוריה כזה דבר? לעולם לא קרה וכנראה גם לא יקרה. שאותו בן אדם יענה לך. אין סיכוי כזה. אין סיכוי. מבחינה סטטיסטית. הוא אומר לי, זה אני, אתה מבין מה קרה פה? הגוי אומר לי, הגוי נותן לי עכשיו שיעור באמונה. עכשיו, מה, למה השם עשה את זה? לחסוך לי 20 דקות זמן? מילא, אם הייתי הרב אלישיב, לא מבזבז דקה בחייו, מילא. אז אתה יודע שהשם היה עושה לו נס גלוי. אבל פה זה רק כדי להעיר אותך. תראה מה זה, אני מנהל את העולם. יש אלפי סיפורים כאלה, דברים מדהימים, מדהימים. היה איזה בחור אחד אצלי פעם, התחיל לבוא לשיעורים ימי רביעי בברוקלין. בחור חילוני. הוא מהארץ, אבל חי בניו יורק. התחיל להתחזק. אמרתי לו, אולי תבוא אלינו ליום כיפור. מה זה? אני אומר, ישיבה, מונסי, תבוא, תשן אצלי, אל תדאג. אוקיי, אני בא. הבן אדם מגיע, תפילת ערבית של יום כיפור, זה בערך 3 שעות.
הסתיימה, באים הביתה, יושבים אצלי עכשיו במרפסת, קצת אוויר, מדברים על החיים. איך הגעת לשיעורים, אני שואל אותו. אומר לי, אתה יודע איך הגעתי לשיעורים? בוא אני אספר לך סיפור. אני עבדתי בשביל איזה מאפיונר ישראלי, סוחר סמים הכי גדול. אני הייתי אחד השליחים שלו, מעביר מזוודות של כדורי אקסטזי. אומר לי, יום אחד הוא אומר לי, אתה צריך לנסוע באוטובוסים מניו יורק ללוס אנג'לס. אתם יודעים מה זה? מניו יורק ללוס אנג'לס, זה 6 שעות טיסה, 5 שעות טיסה. אתה היה לך באוטובוסים, זה יומיים, 3 אוטובוסים, וצריכים להחליף כמה אוטובוסים. אני צריך להביא מזוודה עם 50,000 כדורי אקסטזי. עכשיו, שם באמריקה סמים זה יותר גרוע מרצח. סוחר סמים בכמויות כאלה, גומרים אותך. 40-50 שנה מאסר. וזה לא כלא כמו פה, נותנים לרב דבר. שם אתה מאבד צלם אנוש שם. איזה אנשים, איזה חלאות יש שם, איזה טיפוסים, איזה מפלצות. נורא והיום מה שעולה שם. סוערים שם נאצים, מגולחי ראש, בריונים כאלה. אין להם נשמה. באמריקה תופס אותך שוטר, אם אתה בטעות פותח את הדלת ויוצא, הוא מסוגל לראות בך. בלי רחמים בכלל. אז זה שרצית לצאת אליו שנייה להגיד, תגיד, כמה זמן לוקח למלא רפורט? רק יצאת מהאור, צועק לך ברמקול, כן, הנה קר! צועק לך, מה זה, כולך רועד. טעות, אתה מזיז את היד, או זה תנועה, ישר השני, מוציא את האקדח. זה לא כמו פה, אחי, איזה בית ספר למדת? אתה נראה לי מוכר. אתה בת ימי, גם אני, גורדון, וואלה, כן, ניציק, נכון? למה אתה עושה בעיות, מזרחי? תפס אותי אחד עושה פרסה פה בה. גם אני מזרחי. עוד מתי הוא הולך לוקח אותי לשיפודי התקווה. שוטר. איפה יש לך באמריקה כאלה דברים? פעם אחת היה לי נס, תפס אותי. רישיונות, זה, ביטוחים. אמרתי, עכשיו הוא נותן לי חגורה, לא עצרתי בדיוק בקו של העצור, לא הוטטתי, כבר אני רואה 4 רפורטים, טוב, גמר עליי. איך שאני מחפש את הניירות, פתאום הוא קיבל קריאה. הוא אומר לי, ככה, מציון, lucky day, זרק לי את הרישיונות וברח. קראו לו, קיבל קריאה. טוב. איפה היינו? הבחור הזה עכשיו הולך להביא מזוודה 50,000 כדורי אקסטזי. שומעים מה זה? מזוודה מלאה. הוא נוסע באוטובוסים, נוסע, מגיע עכשיו שעתיים ליד ניו יורק. פתאום מחסום משטרתי. הוא האחרון באוטובוס בצד של הנהג, בצד שמאל. עולים שני FBI עם פנסים, אחד בדלת הקדמית, אחד בדלת האמצעית. מסתכלים ככה על האנשים, כולם להציג ID, תעודת זהות. כל האנשים מוציאים, מחכים, עובר, מסתכל, בודק את האנשים. הוא האחרון, עכשיו הוא מספר לי, אתה יודע מה זה עכשיו? אני דקה מלפני 50 שנה בצוהר, כלא פדרלי באמריקה. תאר לך עכשיו מה עובר עליי. הוא מגיע עד אליי, הסוכן, מסתכל עליי, עכשיו אני לא יכול לשלוט בעצמי, אני נוטף מים מהלחץ. מסתכל, הוא רואה על מתחת למושב חצי מזוודה, קריון, מזוודה, חצי בפנים, חצי בחוץ. אומר לו, what do you got over there? עם הסוטקייס, מה יש לך שם? אומר לו, my personal stuff, הדברים האישיים שלי. אומר לו, open it up. לאף אחד הוא לא אמר, open, מה יש לך? כלום, כנראה קלט עליו. אומר, עכשיו אני מתכופף, אני מוציא את המזוודה, מניח אותה על הכיסא, אני עכשיו שורתי את הראש, אני חילוני גמור, אומר. בר מצווה לא ראיתי את התפילין בכלל. אומר, אני פותח עכשיו ככה, כמובן, כל שנייה להרוויח. פותח את הרוכסן, ככה, גמרתי את הסיבוב, זהו, עכשיו אני 2 שניות ממוות, יותר גרוע ממוות. איך שאני עושה ככה, הכל בסקיות, כולם מסתכלים, פתאום הוא צועק, ג'ורג', we got him! פתאום הוא הסתובב, תחיל לרוץ. עוד שנייה, הוא אומר לי, עוד שנייה, זהו, ממש נשארה לי שנייה אחרונה לעשות ככה ונגמר. הם חיפשו איזה אסיר נמלט. ותפסו אותו, תראו מה זה, איך השם גלגל שתפסו אותו. עוד שנייה היו תופסים אותו, היו כבר תופסים על הדרך עוד אחד. הוא אומר לי, איך אני לא אבוא לשיעורי תורה?
שהורדתי את הראש, אמרתי, ריבונו של עולם, אם אתה מציל אותי, אני חוזר בתשובה כל החיים. בקיצור, הוא בא לשיעורים, חזר בתשובה. יום אחד אני רואה הוא מופיע עם איזה אחת לשיעור. לא, לא, ישראלית, אבל בנוסח של קריסטין. מכנסי אור כאלה, חושבת שהיא איזה דוגמנית, כן? התחיל להביא אותה לשיעורים. אני רואה יום רביעי הוא בא, עוד יום רביעי בא, עוד יום רביעי בא. הוא אומר לי, כבר שומרת שבת וזה, טוב. בקיצור, יום אחד הוא אומר לי, כבוד הרב, אני עכשיו לא יהיה כאן חודש, אנחנו נוסעים לארץ להתחתן. אחרי כמה חודשים. טוב, מזל טוב, בוא נתדאג, שתחזור, צפניות, זה טוב, אל תדאג, מתקדמי, טוב. אבל אין לנו נוסע לארץ עכשיו. תראו מה זה השגחה אלוקית. איך שהוא נוסע לארץ, תפסו את כל הכנופיה. כל אלה של הסוחרי סמים, כולל כל העובדים, הבוסים, כולם נעצרו. והוא היחיד בארץ עכשיו. אז עכשיו הוא יודע, הוא לא יכול לחזור לפה. עכשיו הוא עומד להתחתן. שמע איזה מעשה, איזה סיפור נוראי זה. הוא עוד שבועיים מתחתן הבן אדם. בינתיים אין לו לאן לחזור. כל הדברים שלו המכונית, הכל באמריקה, אין לו לאן לחזור. תפסו את כולם, מחפשים גם אותו. שבועיים לפני החתונה, הוא פתאום נכנס הביתה באמצע היום, כבר לקח דירה, הכל. הוא תופס את הבחורה עם החבר הכי טוב שלו בחדרי חדרים. שבועיים לפני החתונה. התקשר אליי שבור, בוחר, תלו, טיפש, איזה מזל יש לך, השם ריחם עליך שזה שבועיים לפני ולא שבועיים אחרי. מה היה קורה לך אם זה היה חצי שנה אחרי? אתם יודעים כמה אנשים יושבים פה בבתי סוהר בגלל שאנשים שלהם בגדו בהם והתקשרו למשטרה להגיד שהוא אנס אותה או שהוא מרביץ לה. לא שואלים שאלות, באים בלי הוכחות, בלי כלום, שמים לו אזיקים, לוקחים אותו למאסר. אין מה לעשות, אנשים מסכנים. האישה, איך אומרים, הרצחת וגם ירשת. אומרים להם את החיים, שבע שנים מאסר, אין מה לעשות, לך תוכיח עכשיו. בלי עדים, בלי כלום, מילה שלה, בוכה, עושה הצגות. אנשים מסכנים, יושבים בצוהר שנים. האדם לא שילם מזונות, לפעמים האדם אין לו כסף. יש כאלה חלאות. בשביל לענות את האישה מוכנים להריף את הילדים שלהם. אלה, אין לי עליהם שום רחמים על כאלה אנשים. אבל מה, חסר אנשים שאין להם עבודה, באמת אין להם כסף? אין להם כסף פשוט. אין לבן אדם כסף. רואים, החשבון ריק, צ'קים חוזרים. לא שילמת מזונות? מה עשה? לא אכפת להם, שב בבית הסוהר. מה אתה רוצה שאני אעשה? אשדוד מכוניות, מכוניות, מה? ואם הייתי גר עם האישה והילדים בבית ולא היה לי כסף, מה היית עושה? גם שם אותי בצוהר, כי אין לי אוכל להביא הביתה. מציאות. בקיצור, אחרי שהבן אדם ראה ככה, עכשיו הוא תקוע בארץ בלי עבודה גם. הוא מתחיל לאכול את החסכונות. שלושה חודשים הוא מדוכא בארץ, הוא גר באיזשהו מקום בצפון, והבן אדם משתגע. הוא מתקשר לעורך דין בניו יורק שיבדוק אם הוא ברשימת המבוקשים. עכשיו כל החבר'ה מהשיעור של ימי רביעים אומרים לו, אתה משוגע, אתה רוצה לחזור לאמריקה, תסתכן בכזה דבר? אין לי מה לעשות בארץ. הייתי מרוויח 20,000 דולר בשבוע, סוחר. מה אני אעשה פה בארץ? ינהג במונית של 2,000 דולר לחודש? אין לי מה לעשות פה. אבל תלך לבית סוהר, משוגע, כולם בבית סוהר, זה 14 שנה, זה 9 שנים. העורך דין אמר לו, אתה לא ברשימה. אין, אני לא רואה אותך ברשימת המבוקשים. אין עליך צם מאסר, כלום. אמרו לו, גם שאלו אותי מה להגיד לו, אמרתי להגיד לו, לא נחזור בשום פנים ואופן. אבל מה, תאוות הממון עושה את שלה. הבן אדם עלה על מטוס, הגיע לכאן, איך שהגיע לקנדי, לחצו שם בלחצן, קפצו, סיקרט סרוויס, סר, יו אנדר ארסט. עצרו אותו. הלך לבית הסוהר, יצא בזול, 6 שנים. כלא פדרלי עם רוצחים ואנסים והאנשים הכי מתועבים בכדור הארץ. כן, אתם יודעים מה זה כלא באמריקה? נאצים עם קעקועים. אם תהיה בכלא אמריקאי שנה ולא יאנסו אותך 100 פעמים, זה נס. וואו. מה הם עושים שם לאסירים בלילה? יש שם כנופיות, אונסים שם אנשים, בן אדם יהודי, עכשיו אונסים אותו לילה לילה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. דבר, יחנקו אותך פה, זה כנופיות, תעבוד.
יש עכשיו 40 איש בחדר, שירותים באמצע החדר, אתה צריך לשבת בשירותים ואין קירות. דמיינו עכשיו, הנה כאן כל כך הרבה אנשים יושבים פה, שתבק שלנו, רק עשי, מה הולך פה היום? אולי צריך לעשות משיח כבר, עשינו ככה, נחווה האור. שומעים? זה השעון שבת. טוב, שומעים? בן אדם צריך לשבת עכשיו וכל הרוצחים וכל אלה שיושבים איתו בחדר מסתכלים עליו עכשיו. בן אדם צריך לשבת בשירותים, אין קירות. 40 מפלצות יושבים ומסתכלים על הבן אדם. רק בשביל זה כדאי למות. כל יום ככה, אין קירות, שלא יתאבדו, שלא יהרגו אנשים בפנים. הכל פתוח. פחד מוות זה, פחד מוות. רבותיי, להזדרז, אנחנו בשידור ישיר. מה קרה לאור, אה? לא נדלק. שתבח שמולד. אולי הגאולה התחילה ואנחנו לא יודעים. פעם הייתי בלוס אנג'לס, שיעור שיא החום, קיץ. 10 פעמים באמצע הלילה נחבא אור. 10 פעמים. כל הייתי מדבר 10 דקות, נופל המזגנים, מרוב החום שהיה שם, זה לא עמד בלחץ. זה אחד השיעורים הכי מוזרים שהיו. 10 פעמים קבע האור. יש כל יום רביעי בקווינס, הוא הזכיר לי, אני נותן שיעור שם, עכשיו העברתי את זה למי שני, אבל שנים כבר. כל יום רביעי אני מתחיל את השיעור 8, מה קורה? מופיע איתוש קטן כזה, כל יום רביעי. איך שאני מתחיל את השיעור, עומד האיתוש לידי בצד, ככה שעתיים, מסתובב במקום, אני אומר את השיעור, הוא הולך. 6 חודשים, ככה, כל יום רביעי, האיתוש מגיע. יום אחד העברתי את זה ליום שני, את השיעור. הוא לא בא, הוא לא ידע כנראה, הוא לא בדק בוויבסייט. הוא לא בדק. רגע, חכה, עכשיו אני העברתי ביום שני, אז הוא לא ידע, הוא בא כנראה יום רביעי היה ריק. פתאום, יום שלישי, בברוקלין. הוא הופיע. ברוקלין זה שעה נסיעה כמעט משם. כמו תגיד, מכאן לחיפה כמעט. הוא הגיע לברוקלין. עכשיו, מה הקטע? יש איזה רב צדיק, קוראים לו ירון ראובן. הוא גר בפלורידה. הוא עכשיו, איך אומרים, מהכוכבים העולים, גם בעברית, גם באנגלית. הזמנתי אותו לדבר בדרשה שלי. רציתי שיהיה לו חשיפה קצת יותר וזה. הזמנתי אותו לדבר ביום שלישי. הוא מדבר 10 דקות, הוא אומר לי, כבוד הרב, האיתוש שלך, הוא נראה לי שהוא פה. הוא אומר לי, כבר הוא יודע. אני עליתי אחריו, האיתוש הזה לא עוזב אותך. גלגולים. אדם שלא בא לשיעורי תורה, גלגלים אותו באיתוש. עכשיו אתה תבוא כל יום לשיעורי תורה. תעמוד שם או שגלגלו אותו בקיר. הזוהר אומר, יש גלגולים בדומם. יש בן אדם מגולגל בתוך הבית הכנסת, בקיר. 100 שנה בתוך הקיר של הבית הכנסת. כל היום שומע תפילות וקדישים. אדם היה לו בית כנסת בשכונה ולא בא. מגולגל בתוך הקיר. יש איזו אישה אחת בניו יורק, לא יאומן, יש לה עיניים רוחניות. שמעתם על זה פעם או לא? לא. היא מסתכלת על כל בן אדם במצח, היא רואה פרצופים ואותיות. עכשיו היא אמריקאית, היא לא יודעת מילה בעברית, כלום. היא מסתכלת, יהודיה, היא מסתכלת במצח של אנשים, או שהיא רואה פרצופים, או שהיא רואה פסוקים, או שהיא רואה חור שחור. היא אומרת, האנשים הכי רעים זה חור שחור. אנשים, יש כל מיני פרצופים ויש פסוקים. אמרתי לה, מה את רואה על המצח שלי? אומרת לי, פסוקים. אמרתי לה, את יכולה לכתוב מה את רואה? עכשיו, היא לא יודעת עברית. היא התחילה לכתוב לי פסוקים מהנביא ישעיה. על המצח היא רואה. פחד מוות. עכשיו, היא רואה גם שדים. היא רואה שדים עם קרניים, כל מיני דמויות. היא מתארת אותם. אמרתי לה, מה את עושה? היא אומרת, אני חיה בפחדים. עכשיו, בעלה לא יודע מזה. הוא חושב, מה, היא כל הזמן בלחצים, פחדים. היא רואה דברים, הוא לא יודע מזה, הוא פוחדת להגיד לו. בארץ ישראל יש שדים. אז היא אומרת, לא, אז אני מדבר בניו יורק.
אז היא אומרת, אז אני אומר, מה את עושה? אומרת, לפעמים אני מחזיקה את הזוהר, אני שמה, אז הם הולכים. זה פחד פחדים. יום אחד אני מקבל טלפון, איזו אישה אחת אומרת, כבוד הרב, יש לי ילדה בת 12, עכשיו היא כבר בת 16. בגיל 12 התחילה להגיד שהיא רואה איזה איש יושב על המיטה שלה. אמרתי לנו, אומרת, כל יום היא עולה לחדר שלה למעלה, יש איזה בן אדם יושב לה על, החדר, על המיטה. אמרתי לה, היא רואה דמות? אומרת, כן. נו, אז למה אני מתקשרת אליך אחרי 4 שנים? כי אתמול בלילה הוא ניסה לחנוק אותה, אז אחרי 4 שנים שהוא נגע בה, הוא יושב ככה עם הראש למטה, אתמול בלילה התחילה לצרוח, היא משתגעת וזה, עלינו לחדר, אנחנו רואים אותה בוכה, צורחת, היא כבר לא רוצה לעלות יותר לחדר. מה אפשר לעשות? לעשות לתיקונים לילדה הזאת. 4 שנים יושב בן אדם על המיטה, ילדה מתארת איך הוא נראה. יש איזה אחד מרחובות, בלי להגיד שמות, הוא בא אליי עם 2 חברים לפני מעל 13-14 שנה זה היה, עוד בבית הקודם שגרתי בו. אחד מהם צנחן, השני גם כן פייטר, והטיפוס הזה. לא סתם באים אליי לשבת, יום שישי בערב. יושבים בשולחן שבת, אצלי בבית החצוף הזה, מה עושה? מגדף את הרב עובדיה. אצלי בבית, שולחן שבת. בונו של עולם, מארחים אותך, אתה יושן פה, אוכל פה, אתה מצאת את מי לגדף? השני חברים שלו, שלושתם עכשיו אז היו חילונים, אומרים לו, מה יש לך אתה? אתה בבית של הרב, אתה מגדף את הרב עובדיה? מה יש לך אתה? אתה לא נעים לך, אל תשמע, לך לחוץ, מה אתה עכשיו מלחם? מה אתם פנאטים, אתם טומטמים, מה אתם... קיצור, ויכוח, מכוער. מה אני עכשיו אעשה? גרש אותו, שבת עכשיו. יושב ככה, אוכל את הלב שלי. פתאום ההוא, איך אומרים, הגיעו מים עד נפש. הוא ראה שאף אחד לא לטובתו. היו עוד אורחים והוא עובד. הוא קם, זרק אחת את הכיסא על השולחן, הלך לחדר. נכנס לחדר. לא עברה דקה. דקה לא עברה. רב עובדיה זה היה חי. לא עברה דקה. אנחנו שומעים צריכות מהחדר. קפצנו שלושתנו, רצנו לחדר, פותחים את הדלת, רואים אותו יושב על המיטה, העיניים שלו יצאו אולי 20 סנטימטר החוצה כמעט. ככה יצאו, וככה הוא תופס את הגרון, ככה הוא זז במיטה, צורח. אמרתי, אל תיגעו, תזהרו. ככה איזה כמה שניות, זה הפסיק פתאום. עכשיו הוא מתנשף, ככה מתנשף, מתנשף. מה קרה? נרדמתי, בא איזה מישהו, חנק אותי בחלום. חנק אותי בחלום. אז החבר שלו, הצנחן, אומר לו, אתה רואה מה קורה שאתה מדבר על צדיקים? עם כל הגאווה שלו, הוא לא צייץ. ישב ככה עמום, אומר לך, אני מתאפק לא לבכות. עוברים כמה חודשים, יום אחד אני מתקשר לארץ. מה עם ההוא? וואלה, חזר בתשובה חזק, הוא מוסר עכשיו שיעור בבן איש חי בבית הכנסת. אמרתי, מה? אומרים, כן, הוא מלמד הלכות בן איש חי, איזו קבוצה של בעלי תשובה וזה. לא שנה לא עברה אפילו. חזר בתשובה. יש כאלה חוזרים בתשובה ככה, יש כאלה חוזרים מהאמת. החוכמה היא לחזור בתשובה שטוב לך. יש לנו חתים עליך צרות, מכות וכו'. כתוב בתורה, בצר לך ומצרוך כל הצרות האלה. מה ההמשך? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. בדרך כלל, מתי אדם חוזר בתשובה? שצר לו. ויש עכשיו את כל הצרות האלה שמתוארות בתורה, נוחתות עליו אחת אחת. ושבת עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, ומה ההמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך. זאת אומרת, גם השם עושה תשובה. מה זה ושב השם אלוקיך? גם הקדוש ברוך הוא שב, ממה? מהתוכנית שהייתה לו, לחסל אותך. הוא שב, ומרחם עליך, הופך את מידת הדין למידת הרחמים. מה אתם חושבים, העולם הזה הוא פיקניק? אם בן אדם היה יודע לרגע אחד מה מידת הדין, אין אחד שהחילוני, אין כזה דבר. אם עכשיו תבוא לחילוני, תגיד לו, על כל פעם שתעבור איסור מהתורה, 100,000 דולר קנס.
נגיד שיש לו 100 מיליון דולר. מרגע זה והלאה, איציק, כל העבירה 100 אלף דולר. מה זאת אומרת? תאכל בלי נטילת ידיים 100 אלף דולר, תאכל בלי ברכה 100 אלף דולר, תחלל שבת מיליון דולר. עבירה אחת הוא יעשה? הוא יגיד, כבוד הרב, אני לא זז ממך מרגע זה והלאה. כל פעם שאני בא לזוז, תגיד לי, מותר או אסור? הבנתם? למה בן אדם עושה מה שבא לו? א', מטיפשות. ב', מבורות. מה ההבדל בין טיפשות לבורות? בורות זה חוסר ידיעה. זה לא שהוא אדם טיפש, יכול להיות גאון. ביהדות, הוא לא יודע כלום. אז א', זה יכול להיות בורות, שממש מעולם הוא לא שמע, לא למד, לא כלום, לא יודע ממש שום דבר. בכלל לא מאמין, לא יודע, אף פעם לא דיברו איתו, אף פעם לא אמרו לו, יש דין, יש דיין, יש בורא לעולם וכו'. אז אדם כזה, אין לו הרבה אפשרויות לדעת, כי הוא מעולם לא שמע, טוב, זה בור. יש טיפשות, יודע, שנגיע לגשר נחצה אותו, כבוד הרב. מי אמר לך? מי אמר לך? אני פעם הזמינו אותי לשבתון בלוס אנג'לס, אמרתי להם, אני סובל מחום, לא רוצה מלון. תמצאו איזה מקום ליד הבית הכנסת, שאני לא אצטרך ללכת הרבה. חום, לוס אנג'לס, בוואלי, קיץ. קרוב לבית הכנסת. אומרים, יש איזה זקן ניצול שואה, הוא בודד לבד. הוא מרר, אין ההכנה של הבית כנסת, ארבע צעדים זה הבית שלו. ארבע צעדים, בית פרטי ליד הבית כנסת. אתה יוצא מהבית שלו, נכנס לבית הכנסת. אמרתי, מצוין. שמו אותי אצל אחד זלמן, יהודי אשכנזי, ניצול שואה בן 90. אין לו אישה, אין לו כלום, רצחו את כל הילדים שלו, מסכן. הוא חי לבד. צדיק. אני עכשיו, אני יושב אצלו בבית. ככה, כל השבת, זה, מדברים קצת דברי תורה. בסוף ראיתי שיש לו מספר על היד, התחלנו לדבר וזה. ואז שאלתי אותו, איך ניצלת? סקרן, אדם, איך הוא ניצל? בהבדלה הוא סיפר לי. היה כבר מוצאי שבת, עשינו הבדלה, אני והוא. הוא גם כהן גם, אז הוא סיפר שהוא היה עומד בשורה עם 276 יהודים לקבל אוכל. היה סיר ענק, הנאצים עוזה כף לכל צלחת, הם עומדים 276 אנשים בתור לקבל אוכל. פתאום בא איזה גרמני, אומר אני צריך שני אנשים חזקים. עכשיו מזלו הוא גבוה, היה גבוה, הזקן הזה היה זקן גבוה, אולי 1.90 מטר. אמר בוא אתה, והביא עוד אחד, היה שם איזה גשר, הוא מספר, עם מים, והיה סולם. עכשיו הסולם, שמהגשר יורדים לתוך המים, היה משהו זז שם כנראה, הברגים, רוצים לחזק את זה. אז הוציאו אותו, ועוד אחד, הוא היה צריך להחזיק את הבן אדם, שיעלה ויסדר שם את הסולם, יחזק את הברגים. אז הוא מחזיק אותו ככה על היד, פתאום באו מטוסים אמריקאים, אמריקאים, הם חשבו שזה גרמנים, הורידו פצצות, הרגו את כל ה-274 שהיו שם בתור, כל היהודים, הרגו את כולם והוא והשני ניצלו, ככה הוא ניצל. זה היה כבר סוף המלחמה. פרססו שם את כל, הם באו להרוג גרמנים, הרגו את היהודים. אבל שנייה לפני זה הוא הלך לתקן את הסולם וככה הוא ניצל. זלמן. שנה אחרי שהייתי אצלו הוא נפטר. עכשיו אמרו לי תבואות פעם, אמרתי, אני שם אצל זלמן, אומרים לו, הוא נפטר, הלך לעולמו. שומעים, כל כדור יש לו כתובת, הכל מחושבן בפרטי פרטים, זה אנשים לא מבינים. לחיות בלי אמונה עדיף למות, אין טעם לחיים בכלל. אין טעם לחיים, אתה סתם בעל חיים. לחיות בלי אמונה זה כמו להיות קוף. אין לך שום משמעות לחיים. אדם שהוא לא מקושר לקדוש ברוך הוא, הוא סומך עליו, הוא לא בוטח בהשם, הרי כתוב, אשליך יהבך על השם, הוא יכלכל לך, סמוך עליי. יש אנשים שואלים שאלה מפורסמת, בטוח שיש לכם את השאלה הזאת. מה היא? תגיד, יש לי שאלה. כמה השתדלות צריכים לעשות וכמה צריכים לסמוך על השם? אני עכשיו רוצה להתחתן. מה לעשות? להשתדל? לשים טלפונים, להתקשר לשטחנים, לפרסם באתרי היכרויות, לחפש, לרוץ לפגישות, כל מה שמציעים לי, או לשבת בישיבה ולסמוך על השם. עד שיגיע השידוך. בנים, בנות, זה לא משנה, כולם יש להם את אותה שאלה. כמה צריך להשתדל, כמה סומכים על השם. יש איזה אמריקאי אחד, החליט לעשות עלייה.
הוא בא לישיבה בצפת. הוא בא לישיבה בצפת, למד כמה שנים, אחרי כמה זמן הוא אומר שם לרבנים, תודה רבה, אני לא בשביל ישיבה. אני הולך ללמוד לבד. לא, אני לא רוצה בלגן, אנשים, רוצה להסתגר עם הספרים וללמוד. הוא ביקש מאחד מבחורי הישיבה, אם הוא יכול להביא לו פעמיים בשבוע דברים מהמכולת. אני אתן לך כסף, תקנה לי גבינה, לחם, חלב, מה שצריך. הוא אמר לו, כן, מה הבעיה? הוא גר בבניין. טוב, בצפת, אמריקאי, שואל אותו הבחור, אבל מה יהיה עם שילוחים? מי ידע לך כשאתה סוגר את עצמך בחדר? אומר לו, אני בוטח בהשם. לא מעניין אותי. ביום שאני צריך להתחתן, השם כבר יביא לי את האישה לפה. אומר לו, הבחור, הגזמת, מה אתה, אברהם אבינו? יביא לך את הבחורה עד לפה לדירה? מי בא לבניין הזה בכלל? מי ידפוק לך בדלת בכלל? מי מכיר אותך בכלל? לפחות שים את הפרטים שלך אצל כמה שטחנים, משהו. אני בוטח בהשם. אתה מביא לי מצרכים? כן. הנה, התחלה, קח כסף. 4 שנים יושב בחדר, בתוך החדר הזה. לא הולך למניינים, לא כלום. מתפלל בבית, אוכל בבית, ישן בבית, מקלחת שירותי, הכל בבית. הוא מביא לו מצרכים. סגר את עצמו עם הספרים, כמו רבי שמעון בר יוחאי להבדיל. כעבור 4 שנים, עכשיו מדי פעם השליח אומר לו, אתה רואה טיפש, אתה סגור פה, אתה עד גיל 100 תהיה פה. אומר לה, הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, הוא לא צריך שאני ארוץ ברחובות שיסתכלו עליי. כעבור 4 שנים, פעם ראשונה דופקים בדלת. מי זה? עכשיו הם לא ימצאו כלום. פותח, עומדת זיפיפייה בדלת, דתייה, ככה צנועה. שלום, משפחת אוחיון. איך אומרים, נפלו פניו. לא, לא, משפחת אוחיון זה פה בדלת ממול. תודה, סליחה, סגר. אומר לה, רגע, רגע, חכי שנייה. כבר בא ללכת. אני יכול להגיד לך משהו? כן. אני 4 שנים סגור פה בדירה, לומד כל היום תורה. תורה בחדר, ספרים, הייתי פה בישיבה למטה, לא יוצא מהבית, 4 שנים לומד. נו. אני ביום שנכנסתי לפה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אמונו של עולם, ביום שאני צריך להתחתן, שאני צריך שידוך, תשלח לי את הבחורה שתדפוק לי בדלת. אני רק רציתי שתדעי מזה, זהו. היא ככה נבוכה, תהיה, מה עכשיו היא תתחיל להגיד? טוב, קח אותי לבר. אבותינו הכירו את הנשים שלהם ליד הבאר, ואנחנו בבר. אותם אותיות, באר, בר. השתנה קצת העולם. בקיצור, הוא אמר לה את זה, תודה רבה, שלום, תהיה בריא, הלכה. למחרת, מי זה? שטחן, מקצועי. אבא שלה פנה לשטחן, הוא מצא חן בעיניה. בא שטחן, שלום. אני השטחן הכי מפורסם בירושלים, אמין בצפת. הוא בא אליו. מה זה שטחן? אתם יודעים מה זה ראשי תיבות? לא יודעים? שקר דובר, כסף נוטל. יש לו אחד, הוא אומר לזה, הוא בא לזה אחד, אומר לו, יש לי אחלה שידוך בשבילך. אומר כן, אומר כן, משהו, משהו, אבא שלה, מולטי מיליונר. ומה הייתה? בחורה צנועה, חסודה, ענוגה, שיא הקלילות. אומר לו, טוב, נו. אומר, לא צריך לעבוד, כל החיים תוכל ללמוד תורה, הכל הוא יממן אותך. טוב, אומר, אתה מוכן? אומר, כן. הוא הולך איתה לפגישה, אומר לו, הגזמת. אומר לו, מסכנה, היא צולעת. אנו ביג דיל, אז מה? היא לא צריכה עכשיו לרוץ. איפה כבר תלך איתה, אפשר לחשוב. אבל אבא שלה מיליונר. אומר, אבל היא, לא נורא, מה יש? אבל היא צדקת. אומר, טוב, אתה צודק, נלך עוד פעם. והפגישה הבאה הוא שם לב, שאם הוא לא בטוח, היא מסתכלת עליו או על המלצר. אומר לו, בונה, תשמע, היא גם לא, היא פוזלת קצת. אומר לו, נו, אז מה? אז תעמוד בצד, אתה מסתכל לצד. והאקזמת, אומר, אבל היא צדק, אבא שלה מיליונר. אומר, טוב, טוב, נו. בפגישה השלישית הוא קלט, שיש לה גם גיבנת. קצת, זה משהו בולט מאחורה. הוא בא, אומר לו, עכשיו,
אומר לו, טוב, תשמע, גם יש לה גיבנת. הוא אומר, הגזמת, זה כנראה הבגדים. אולי מרוב שהיא צנועה, היא לבשה כמה שכבות. הוא אומר, טוב, יאללה, נו, מזל טוב. באים לחופה, הוא מסתכל שם בחופה, הוא פתאום קלט עוד משהו עכשיו, משהו עם השיניים וזה, אומר לו, בוא נה, תשמע. הוא אומר, אתה יכול לצעוק, היא גם לא שומעת. בקיצור, עכשיו הוא בחופה, אכל אותה. למחרת הוא בא, יושב בסלון, רגליים על השולחן, פותח עיתון. היא קמה בבוקר, מה הולך איתך אתה? אתה לא הולך לעבוד? מה עבודה? אבא שלך מיליונר. מה? אבא שלי נהג אוטובוס, איזה מיליונר? מה? הוא לא מיליונר? אין לו מפעלים? איזה מפעלים? מסכן, הוא מחמש בבוקר כבר בקו, נוסע כל היום באוטובוס. הוא מתקשר לשטחן, מה זה? רמאי. אומר לו, רגע, לפני שאתה מאשים אותי, תגיד לי רגע, היא צולה, נכון, הנה אמרתי לך. היא זה, כן, הכל, אחרי, הכל אמר לך, אז דבר אחד לא אמרתי, אז מה קרה? יש כאלה שטחנים היום. בשביל העמלה, מסדרים לך יופי של שיתוך. בקיצור, ההוא התחתן עם הבחורה. עכשיו אני שאלתי שאלה, איך נדע כמה להשקיע בהשתדלות? מי יש לו את התשובה לזה? לפי גודל האמונה. רגע, חכה. עצור שנייה. אני רוצה לשאול שאלה, מי כאן יודע את התשובה לשאלה שירים את היד? לא יענה אותה. איך יודעים כמה השתדלות לעשות בכל דבר ודבר בחיים? בשידוכים, בפרנסה, בבריאות, בניתוחים. איך אני יודע? בקיצור, כל כך הרבה חבר'ה פה, שלושה אנשים יודעים. ארבע. אז אני לא מבין, איך אתם יכולים לחיות בלי לדעת את התשובה לשאלה הזאת שהיא נוגעת לכל שנייה בחיים? כל שנייה בחיים צריכים לדעת את התשובה לשאלה הזאת. כי אם לא, אתה לא יודע מה לעשות עכשיו. הוא ענה, אני ידעתי שהוא ענה, אבל אני רק רציתי לדעת אם יש עוד אחרים שיודעים. הוא ענה את התשובה, אבל צריך לפתח אותה. לפי גודל האמונה, כך גודל ההשתדלות. פירוש. אם אתה מאמין בהשם 80%, 20% השתדלות. מאמין בהשם 90%, 10% השתדלות. מאמין בהשם 99%, 1% השתדלות. יודע ב-100% זה בוטח בהשם, עדיין צריך לעשות קצת השתדלות, טיפ-טיפה, 0.5%. כי כתוב, יברכך השם אלוקיך בכל מעשי ידיך, אתה צריך משהו לעשות. חייב שיהיה זה משהו. אז השאלה היא, רבותיי, איך אני יודע כמה אני בוטח בהשם? איך אני יודע? איך עכשיו מ-0 עד 100 אני יודע לדרג את עצמי? 60%, 80%, 100%, איך אני יודע? מי כאן חושב שהוא בוטח בהשם ב-100% שירים את היד? ברוך השם, כמעט כולם אנסט פה. כמעט כולם אינם נוכלים. מי חושב שהוא בוטח בהשם 90%? 80%? כבר יש כמה ידיים. 70%? 60%? 50%? אני עוד לא הרמתי בינתיים את היד. אנחנו ב-50%. 50%. 40%? 30%? 20%? 10%? 2%? 1%? 1%? הלוואי 1%. הלוואי 1%. אני אשאל אתכם שאלה. עכשיו לוקח אותך איזה שודד, אומר לך, קפוץ מהגג. השם בא, אומר לך, אל תפחד מהאחמד הזה. אני אוריד אותך בביתך, לוחש לך באוזן. אל תדאג, בני. אתה פוחד לקפוץ או לא? רועד. יש כאלה גם מחילה מכבודכם במכנסיים יעשו, מרוב לחץ. אבל השם לוחש לך, אל תדאג, אני מוריד אותך על כנפי נשארים. יש פה איזה משוגע באולם, הוא קופץ ממטוסים, צונח, כל מיני. למה זה לא אנשים נורמליים? אדם נורמלי, הוא מסוגל לקפוץ עכשיו מבניין? פחד מוות, לא.
משה רבנו האמין בהשם? הוא ידע את השם, נכון? הוא דיבר איתו פנים בפנים, לא קם עוד נביא כמשה. השם אמר למשה, לך לפרעה, תזרוק את המקל, והמקל יהפך לנחש. מה קרה אחרי שמשה זרק את המקל? הפך לנחש. ומה משה עשה? ברח. ברח אחורה מפחד. אני שלחתי אותך, אני להציל את עם ישראל. אתה מבוטח! מבוטח! ברח. רואים שכאן למשה לא היה 100%. אברהם אבינו בטח בהשם? כמה אחוז? כמה? 100? אם 100, אם 100, רגע, רגע, אם 100, למה הוא אמר לשרה, תגידי אחותי את? הרמב"ן, הרמב"ן מתלונן על אברהם אבינו, יצחק גם כן אותו דבר. יצחק גם, יעקב החביא את דינה בקופסה. שם אותה בכספת עם קוד. אומר, מה עשיו? אומר, מה יש לך שם? אומר לו, כל המיליונים שלי הכבאתי בפנים. מה הקוד? פתאום הדינה יצא לו מהקופסה. יעקב נענש על זה. נענש על זה שהכביא את דינה. בקיצור, רבותיי, הרמב"ן כמעט על כל גדולי ההיסטוריה מביא שלא, הם לא היו במאה אחוז אמונה. לא היו במאה. היו אולי 99, אולי 95, שזה רמה גבוהה מאוד. הנה, כמו שהוא אמר, אברהם קפץ לאש. לא מדרגה פשוטה. אברהם קפץ לאש ביודעין, אני הולך למות על קידוש השם. הוא לא היה בטוח שהשם יציל אותו. הוא רצה למות על קידוש השם. לא להיכנע לנמרוד הרשע. אתם יודעים מה פירוש המילה למות על קידוש השם? מי יודע מה פירוש? היום בארץ יש דרשנים לא כל כך מדייקים. הם אומרים, כל יהודי שמת על ידי גוי, הוא מת על קידוש השם. זה לא נכון. אם יש אתאיש שונא השם, מחלל שבת, אוכל שרצים ותנינים, כל היום מגדף רבנים באינטרנט, ואיזה ערבי דקר אותו למוות. זה מת על קידוש השם אחד כזה? הוא בכלל מכיר בהשם? זה סתם סילוף. מה לגבי חייל צהל? חייל חילוני. לא מגדף את השם. לא דתי, אבל מת בתור זה שהוא חייל באיזה קרב בעזה. זה נקרא מת על קידוש השם או לא? יש הבדל בין למסור נפש להציל יהודים, למסור נפש להציל את המדינה, למות כדי להציל את ההורים שלו, או את הילדים שלו, או את עם ישראל, לבין לבוא ולהגיד למות על קידוש השם. אני אסביר. מה הפירוש המילה למות על קידוש השם? שאומרים לך, תשתחווה פה לפסל ונשחרר אותך. תגיד שאתה מתאצלם, לא הורגים אותך. תגיד שאתה מאמין ביושקלה, ולא הורגים אותך. שומעים? והבן אדם אומר, לא משתחווה לשום פסל ולא יגיד שום דבר. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והורגים אותו. גם אם הוא מחלל שבת, גם אם הבן אדם הזה, איך אומרים, בכלל לא דתי. שום דבר, לא תפילין, לא כלום. אמרו לו, תשתחווה לפסל, אם לא, הורגים אותך. אומר, אין כזה, אני יהודי. חילוני, שמע ישראל, השם אלוקינו, הרגו אותו. זה נקרא מת על קידוש השם. שיכול היה לברוח, על איזה שיגיד או שישתחווה ועוזבים אותו, והוא מסר את החיים שלו לקדש שם שמיים ברבים. זה קידוש השם אידיאלי. כל שאר הדברים יעזור לו, ודאי שזה יעזור לו שהוא מת כיהודי והוא מת על הגנה על המולדת, בטח שזה יעזור, זה מצווה, אין פה מה לדבר. אבל להגיד שהוא מסודר והוא בגן עדן, אין לך מה לדאוג, לא הייתי קופץ כל כך מהר. מספיק עם הדמיונות. הרבה אנשים מדומיינים פה בארץ ברמות שלא לא חלמתי. ועוד הרב, מה אתה דואג? רבנו ימשוך אותי מהפאות, יוציא אותי מהגיהנום. רבנו ימשוך אותך, מה הוא הקדוש ברוך הוא החדש? השם אמר שמי שמחלל שבת הוא קוראת לו את הנשמה לנצח נצחים. איזה רבנו בדיוק יציל אותך? משה רבנו לא יכול להציל אותך. משה רבנו לא יכול להציל אותך, כי זה נגד התורה. מה? אם עכשיו אחד שמחלל שבת יגלה לאיזה זוג חוטים פה והוא סומך על איזה רב צדיק שימשוך אותו מהגיהנום, במילים אחרות הוא אומר שהשם רמאי. זה כפירה דרך אגב, מי שאומר דברים כאלה.
זאת אומרת, אלה שמסרו נפש והתחילו לשמור שבת וסגרו את החנות וויתרו על הכסף ועשו כל מיני דברים וחזרו בתשובה, הם כל החיים עמלים להיות צדיקים, ואיזה אחד שגידל שני חוטים ועושה מה שבא לו, ועכשיו יאללה, אין מה לדאוג, בוא הנה חביבי, בוא מותק, בוא איזה מותק אתה, יש לך ככה צערות, אז גידלת, יאללה בזכות זה, אבל כבוד הרב, זה בסדר שאני נשוי לגויה? בטח, מה אתה דואג? החוטים זה הגנה, זה ביטוח. רגע, רגע, כבוד הרב, אבל חכה, יש עוד כמה דברים. מה, אני גם לא שומר שבת. נו, ברור, מה? אין מה לדאוג. רגע, כבוד הרב, אני גם גנבתי מיליארד דולר לחבר'ה, לאנשים, הפלתי משפחות, אני גם אנס, גם פדופיל. לא לדאוג, העיקר יש לך פה שני חוטים. הבנתם מה מלמדים פה אנשים? זה שמלמדים כאלה שטויות, צריך לפקוט על זה. אבל אני בוכה על עוד משהו. איך יש לזה קליינטים? זה הורג אותי. עד כמה אנשים יכולים להיות מטומטמים? זה מה שאני לא מצליח להבין. מה? איפה אתה חי? אם אתה לא קורא תורה, כמה מידת הדין קשוחה ומתוחה? אתה לא רואה איך אנשים איבדו את הכל ברגע אחד? קורח, קורח. מה, הוא היה פרייר? קורח? קורח. בדור ששמע את השם. והוא האיש הכי עשיר בעולם, והוא שמר מצוות, והוא היה במעמד הר סיני. רגע של כבוד ואגו, איבד את הכל. גם לקורח היה אולי פאות. מה השטויות האלה, מה? אם אני מתלבש בצורה כזאת, אני אנצל. זה מה שאתה, על זה אתה בונה? מילא תגיד, אני נותן הרבה צדקות. כתוב, צדקה תציל ממוות. חזרתי בתשובה חלקית. נו בסדר, אז יש לפחות סיכוי, עשית משהו. תעשה את כל העבירות שבעולם ותגדל פירות ויצילו אותך. מה השטויות האלה? כבוד הרב, אני נוסע למדינה כך וכך. למה? הבטיחו לי שאם הבן שלי יבוא לשם מתחת לגיל 7, הוא מעולם לא יפגום בברית. איזה שטויות. כל התכלית שלו שהוא בא לעולם זה לפגום בברית. שינצל מזה. אז מה, עכשיו הוא ייסע לאיזה מדינה ובזהו נגמר התיקון שלו? הבנתם? יש איזה אחד שנסע לשם, אבא שלו לקח אותו מתחת לגיל 7, אחד ממונסי. היום הוא כבר גר בארץ פה. לקח אותו לשם, אחר כך הילד הזה נהפך לפושע הכי גדול בתולדות מונסי. פורץ לבתים, שודד רבנים, כל היום סרטים פורנוגרפיים ב-PSP היו לו, קורא לילדים, הורס להם את החיים. לא רק פגם בברית, דאג שחצי מהילדים בעיר יפגמו בברית. למה? כי אבא שלו דביל. מישהו סיפר לו סיפור, הוא דביל. אם היה לו קצת שכל, הוא היה יודע שהדברים האלה הם סתם סיפורי עליבאבא. זה לא היה ולא יהיה, לעולם זה לא יהיה. מי שלא יחזור בתשובה אמיתית וימית את עצמו, שום דבר לא יעזור לו, גם אם סבא שלך היה גדול הדור, זה לא יעזור לך. עשיו, אבא שלו היה יצחק, איך הוא לא ניצל? מה, יצחק לא יכל להציל אותו? לא. יצחק את הבן שלו לא יכל להציל. עשיו, אין לו, נגמר הסיפור. חסרים כאלה אחרים? אז מי, מישהו זר יציל אותך? מה? מה השטויות האלה? כל אדם צריך לדעת, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אציל את עצמי, אף אחד לא יציל אותי. אף אחד. כל החכמים והצדיקים האלה, כבודם במקומם מונח. אתה רוצה ללמוד בספרים שלהם? יפה מאוד. כל ספר קדוש, יפה מאוד. אבל להתחיל לדמיין דמיונות? דמיונות? יש אנשים באים, כבוד הרב, אבא בסלי בא לי בחלום, כולם בהתרגשות. מתי? אתמול בלילה. אבא בסלי בא לי בחלום. מה? נשק אותי על הראש. מה זה, מה זה? דמיונו. לא, מה פתאום, כבוד הרב? לא נסע לי, דיבר איתי, מה? חיבק אותי, נשק אותי. בא אליך, כבוד הרב, בן איש חי בא לי בחלום, כמה פעמים כבר? מה אתם אומרים? מה אתה עונה לאחד כזה? צריך לפרש להם את זה לטובה. בא לברך אותך. נגיד שפירשנו לו לטובה, נו, אז מה? שירגיש נוח עם זה. אני אגיד לכם מה זה. זה הכל דמיונות. אף אחד מאיתנו לא בא לו אף צדיק בחלום, אלא אם כן זה אבא שלך או סבא שלך, זה משהו אחר. הבן איש חי לא יבוא לאף אחד מאיתנו בחלום, כי אין לנו בכלל זכות לזה, ולא הרמב״ם ולא אבא בסלי ולא אף אחד אחר.
אז מה זה שלפעמים באמת אנשים נשבעים שהם רואים איזה רב גדול בחלום? מי יודע מה זה? כתוב על זה בקבלה. שדים יהודאים, בדיוק. מהלכים שמעטלים בבני אדם, באים להם בתחפושות של צדיקים. יש שני סוגי מלאכים. יש מלאכים שבאים בתחפושת של נשים יפות כדי להחטיא את הגברים בלילה שיוציאו זרע. זה בגלל שהם מערערים כל היום בדברים לא צנועים ורואים סרטים לא טובים או כל מיני תמונות. והם באים ממש בתחפושות של נשים. ויש כאלה באים בתחפושות של רבנים. בא לך כבבא סאלי, בא לך כבן איש חי, בא לך בדמות של הרמב״ם. זה נקרא שדין יהודאים. למה קוראים להם יהודאים? יהודים. כי הם באים בתחפושות של יהודים, אבל הם שדים. שומעים? פעם היה אחד רב יהודה פתאי, עליו השלום, הוא היה צדיק, משהו יוצא דופן. הוא היה עושה תיקונים, מוציא דיבוקים. תלמיד של הבן איש חי, זה לא צחוק. הבן איש חי היה הרב שלו, והוא היה הרב של רב סלמן מוצפי, אבא של רב בן ציון מוצפי. זה בעד הדור שלנו, 4-5 דורות, כן. הרב סלמן מוצפי, הרב יהודה פתאי כתב ספר, מי שקורא אותו, חודש לא יוצא מהחדר. רוחות מספרות. חודש לא יוצא מהחדר. רעידות. ככה כולו רועד. הוא היה רואה נשמות של מסכנים, של רשעים, שצרוכות תיקון ונכנסות בתוך אנשים דיבוקים, והוא היה מוציא אותם. יום אחד בא איזה אחד, אומר שבא אליו אליהו הנביא כל הזמן. אליהו הנביא בא אליו. אומר לו, תבוא אליי, תהיה איתי, אני רוצה לראות שאליהו הנביא בא מדבר איתך, אני רוצה לדבר איתו. פתאום אומר לו, כבוד הרב, הנה אליהו הנביא הגיע. אז הוא אומר לו, מה הוא אומר? הוא אמר לי כך וכך וכך. אומר לאליהו הנביא, תגיד לי, מה ההמשך של הפסוק הזה בנביא ישעיה? אמר לו, זה פסוק מסובך, אליהו הנביא. הוא אמר לו, אני חייב ללכת, יש לי שליחות. הרוח, שהוא טוען שהוא אליהו הנביא, אומר לו, אני חייב ללכת, יש לי שליחות. אמר לו רב יהודה פתאי, רגע, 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 זה דחוף. אני כאן הרב של העיר. תגיד לי את ההמשך של הפסוק ומה הפירוש של הפסוק. כבוד הרב, מכילה, אני יש לי שליחות, אני לא יכול עכשיו. ככה איזה דקה הוא התווכח איתו. בסוף הוא אמר לו, נוכל שקרן, אם היית כבר עונה לי, בשנייה היית עונה והולך. דקה אתה עומד מתווכח איתי. אומר לו, אתה רואה מה זה? זה לא אליהו הנביא, הוא מעטל בך. יש כאלה דברים. לכן רבותיי, אין מה להתפעל, אלא אם כן זה אבא שלך, סבא שלך היה צדיק גדול, הוא בא אליך, זה יש רשות לפעמים משמיים. יש רשות משמיים. אני חלמתי על הדוד שלי, הוא בא לי בשבת בצהריים, הלכתי קצת לנוח, רק שמתי את הראש, בא אליי. בא אליי בחלום, וזה ככה, כולו צוהל. אני הייתי, אז באותה תקופה התחלתי לעשות שיעורים לעילוי נשמתו, הוא בדיוק נפטר. אז אני הייתי עושה שיעורים, רואים את זה באינטרנט, כל כך הרבה אנשים. זה עזר לו מאוד לנשמה כנראה. הוא בא אליי בחלום. אחרי כמה ימים באתי לארץ, אני בא לדודה שלי האלמנה, אני אומר לה, אורי, בא לי בחלום. מתי? בשבת בצהריים. אימתי תלפה. זה היה יום ההזכרה שלו. וואו. אז זה קורה, קרוב משפחה. אתה עושה משהו לעילוי נשמתו. מה אתה, מה עם מה? או, אז כתוב, אדם חולם בלילה מהורי היום, לכן צריכים לשמור על מה חושבים ביום. גם זה יכול להיות. סתם, חלמת על הדמות של הרב עובדיה? כן, זה יכול להיות. אבל זה, אז אדרבה, זה כלום. סתם, ראית תמונה, אז חלמת על הרב עובדיה, מה זה? עכשיו חלמת שנופלות לך השיניים. למה? היית 3 שעות על הכיסא אצל הרופא שיניים, מהבוקר עד הערב. אז חלמת על שיניים. זה לא אומר שזה חלום רע, כי החלומות הולכות אחרי הרהורי היום. רבותיי, אני רוצה לפתוח עכשיו זמן לשאלות ותשובות. בכל נושא, זה הזמן להתקיף. יש שאלות? בבקשה. כן. אפשר להאמין וכאילו לא לסמוך על הנס. שואלת הגברת, קודם כל אני עוד לא עניתי על השאלה, זה בעצם השאלה שלה. איך יודעים כמה אני מאמין בהשם?
70%, 20%, 10%, כלום. כמה שאתה פוחד יותר, ככה אתה יותר קטן אמונה. אתה פוחד על הפרנסה, יש משכנתה עוד שבועיים, אין כרגע כסף בחשבון. עוד 3 ימים משכורות לפועלים. יום, מה אני אעשה עם קליינטים? הקופה ריקה. אתם מכירים את אלה שכל 10 שניות פותחים את הקופה? משה, לפני שנייה פתחת את הקופה. מה חשבת, אליהו אל דביסה שם איזה בוכתה של כסף? לפני שנייה פתח, מרוב הלחץ, כל רגע פותח את הקופה, בא, בודק, עולה, חוזר, פותח, ריק. אומר לפועל, מה זה? אף קליינט לא בא? עוד מה, תבדוק לו בכיסים. ולחץ. ויש אחד, קורא תהילים, חייך, שלב, אשתו אומרת לו, קום טמבל, עוד יומיים יש לנו תשלומים, מה נעשה? מה את דורגת, לא מבין. איפה האמונה שלה? היא רועדת כולה, והוא שלב, מבסוט, קורא תהילים, שומע דרשות. דרך אגב, מי שרוצה שיהיה לו ביזנס טוב, שישב בעסק וילמד תורה או יקרא תהילים. תראו כמה קליינטים נכנסים. אתם לא מאמינים לי? יש פה אחד בארץ תימני בשם מנשה צבי. אני בכוונה אומר את השם שלו. הנה הוא מכיר אותו, היה לו מסעדה בקווינס בוליבר. מנשה צבי הייתה לו מסעדה הבית. תעשו בגוגל, תראו אולי זה עוד קיים. מסעדת הבית. אני אומר שמות, למה? אם אני לא אגיד שמות, אגיד, אה, ממציא סיפורים. אך, לך תבלר בעצמך. הנה במשמיים גם יש פה עד. יום, אני עוד הייתי אז בנקאי, אז הייתי צריך להיפגש איתו, ככה הכרתי אותו. לא הכרתי אותו בתור ישראלי-ישראלי. אמרו לי, יש לך פגישה במסעדת הבית, קווינס בוליברד. אני מגיע לשם, אני רואה מסעדת שוארמה, פלאפל וזה, אני רואה שם 2 אחים תאומים, אותו פרצוף שטנץ, ועוד איזה אחד עם עיתון ככה ומעשן כמו קטר, וזהו. מסעדה ריקה לגמרי, 50 כיסאות, ריק לגמרי, בשעות הערב, 6 בערב, אין אף אחד. אני אומר לו, למה ביקשת להיפגש איתי? אומר, אני רוצה לעשות פה כרטיסי אשראי. אמרתי לו, אבל מה, אני רואה שאין אנשים. אומר, אה, בוקר טוב, אז אני חושב, אולי אם יהיה לי כרטיסי אשראי, אנשים יבואו, ישלמו. אמרתי לו, אתה בטוח, זה עולה כסף וזה, ויש עמלות. אל תדאג, אני חשבתי על הכל, יאללה, תעשה לי את השירות, טוב. עכשיו, אתם יודעים, ברגע שאתה בא באמריקה לישראלי ועושה איתו ביזנס, אתה כבר נהיה אשתו. אין פה עכשיו הוא רוצה להחליף נייר, הוא מטלפן לי. אני אומר, תשמע, יש בנק, אתה מתקשר, שירות לקוחות. לא אחי, על הדרך, מה אכפת לך, אני אכין לך קפה, על הדרך תבוא. טוב, עכשיו כל יום אני עובר ממנו עכשיו, כל יום. כל יום אותו סיפור, 2 התאומים שגרים בבניין, בעלה של העורכת דין, אשתו עובדת, עושה מיליונים, והוא יושב כל היום מעשן וקורא עיתונים. ושותה קפה, 3 השלישיות האלה ומענה ש4 במסעדה, טוב. אז אני עכשיו בא לשם, אני מתחיל לדבר דברי תורה עם התאומים האלה. חילונים, 2 בחורים, ככה, אותו פרצוף, אתה מסתכל, אתה לא יודע מי עזריאל, מי גבריאל. ככה אני יושב איתם. מדבר איתם, לאט לאט הם מתחילים להיכנס לעניינים. פתאום יום אחד אני מגיע, שולחן של 4 בחורים. אין, שני בר שמו, ימות משיח. עוד שולחן סוף סוף בשימוש. ישר התלבשתי על 4 ישראלים האלה. מסתבר שהם היו עובדים בשביל איזה מאפיונר אחד. יש לו מכונות של פוקר בכל ניו יורק. $60,000 בשבוע היה מרוויח, במזומן, בשבוע. מכונות הימורים, עד שבא ג'וליאני, שעבר להם את כל המכונות, שלח שוטרים, פיצצו להם הכל. אבל עד אז חגגו הישראלים. בקיצור, הבן אדם, הם הקולקטורים שלו, הם הולכים, אוספים את הכסף מהמכונות. באיזה יום? שבת והי נפש. יום שבת הולכים לאסוף את הקופה. עכשיו אני יושב עליהם, דווקא בשבת, למה אתם עובדים בשבת? דבר איתם, 4 יד אחת, מודיעים לבוס, לא עובדים יותר בשבת. אמרתי, טוב, לאט לאט, כל יום אני בא למסעדה, עוד בן אדם, פתאום נהייתה מסעדה, עוד לא הבאתי לו את המכונה אפילו. כבר נהיה שם אנשים. יום אחד אני מגיע לשם,
אני רואה איזה תימני מאפיונר עומד שם, זה היה בימים רבותיי, שרק למי שבאמת היה עשיר היה פלאפון. זה היה גדול כזה, פלאפונים, איזה משקל, היה איזה 3 קילו, כל טלפון, לא כמו היום, קטנים כאלה. טלפון ככה, אפורים כאלה, עם בטריה, אתה שזורק על בן אדם, הוא מת במקום. היה לו 2, אחד פה ואחד פה. 2 טלפונים. הוא מחכה ליד המסעדה. כבר יודע את השעות שלי. אני מופיע, אתה מזרחי? כן. נפס אותי פה. רחוב ראשי. הדביק אותי לאוטו, תשמע טוב. מה? תעזוב את הבחורים שלי. שטפת להם את המוח, אתה הורס לי את הביזנס. מה, מי אתה מדבר? דני, ליאור, אלה. אמרתי לו, מה הבעיה שלך? אני לא מבין, שיעשו ביום ראשון את הכסף. דווקא בשבת, מה, אתה יהודי? היי, אתה משלם להם משכורת או אני? אל תגיד לי איך נהל את הביזנס שלי. אני מזהיר אותך. אל תתעסק איתי. עוד פעם אחת אתה מתקרב אליהם, יהיה לך עסק איתי. אמרתי לו, למה, אתה משלם להם את... עכשיו אני בדרך כלל לא כזה אמיץ, שלא תחשבו. פשוט מאוד זה רחוב סוען, אז אנשים עוברים, מה הוא יעשה לי, ירביץ לי ברחוב עכשיו? אז היה לי ביטחון. אז אמרתי לו, תגיד, למה, אתה משלם להם את המשכורות? אלא מה, אתה? אמרתי לו, לא, הקדוש ברוך הוא משלם. אז מה אתם השטיות שלכם אתם? מכירים כבר את ה... כבר יודעים מראש מה הוא יגיד. אמרתי לו, אם תעצבן אותו, הוא יסגור לך ככה את הנחיריים לדקה, יפיל אותך כמו כלב פה. שמע, אני אין לי זמן למשחקים שלך ולדיבורים האלה, אני נתתי לך עזרה, זהו. טוב, משכח העניין. בינתיים אני בא למסעדה, יום אחד אני בא, כל השולחנות מלאים. בא לי מנשה, קבוצה של ישראלים בשולחן. זה מוקלט, בשידור ישיר לכל הארץ. אחי, מכילה, אני צריך את השולחן. אנשים עומדים בתור. אמרתי לו, מנשה, השטן מוכן שהמסעדה שלך תתפוצץ מקליינטים, שלא יהיה פה שיעורי תורה ויחזרו יהודים בתשובה. רק בשביל זה מילאו את המסעדה. העיקר שלא יחזרו שם בתשובה, למה? זה כבר נהפך לכמו ישיבה כזאת. הבאתי, היה לו טלוויזיה שם, הבאתי קלטות וידאו כאלה, הייתי שם להם שיעורים של רבנים. אנשים היו באים, 22:00, החבר'ה מתקפצים שם, אוכלים, מזמינים, רואים רבנים. קיצור, זה נהיה. אני צריך את השולחן. טוב. חלפו להם כמה חודשים, יום אחד אומרים לי, יש מסיבת חנוכה במועדון. לא זוכר, קראו לו טברנה, טברנה, טבריה, לא יודע מה. אמרתי, איפה זה? אומרים, מול התאומים. המועדון הזה, איפה שהצד של השני של מנהטן, כאילו בקווינס, ממש על המים. מסיבת חנוכה. טוב, אני מגיע לשם, נכנס מאות אנשים, מקום, בר, סוער, מסיבת חנוכה. אני יושב שם, עם איזה פעיל אחד של תשובה, אומר לי, תכיר בבקשה את הבעל הבית. פתאום הוא קורא לבעל הבית, פתאום מי בא? עוד פעם הוא עם העיניים הגדולות שלו הגיע. נעים מאוד, נעים מאוד, אני מסתכל עליו, הוא הסתכל עליו. שנינו הבנו מי, מי זה מי. אבל איך אומרים? נשכח, אמרתי לעצמי, יאללה, איך זה ייתכן? לא רק שלא נפל, עוד גדל, תראה איזה מועדון. מלא כיסאות, סוען באנשים. אמרתי, ריבונו של עולם, יודע מה הוא עושה. טוב. חלפו עוד כמה חודשים, יום אחד אני מקבל טלפון. מאיזה מלצרית אחת. שלום, קוראים לי כך וכך, כן? אני מלצרית במסעדה יפנית בשם כך וכך בברוקלין. טוב, נו, מה אפשר לעשות בשבילה? אני מחפשת שידוך. מי אפשר לך אותך אליי? זה מישהו אמר, שאתה מכיר בחורים, אולי תמצא לי שידוך. תוך כאלה שמדברים, פתאום היא אומרת לי, אולי גם אתה יכול למצוא לי עבודה על הדרך? אמרתי לה, אמרת שאת מלצרית במסעדת כך וכך? היא אומרת, הייתי עד עכשיו, אבל הבעל הבית שלי הסתבך בחובות, פושט רגל, הוא עומד לסגור את המסעדה, השקיע פה $1,000,000. מי זה הבעל הבית שלך? קוראים לו כך וכך, מי זה? התימני. אמרתי לה, מה? היא אומרת, הוא הפסיד פה את כל הכסף שלו, היה לו מסעדה, נפלו התאומים, שימו לב.
נפלו התאומים, מאותה שנייה אחד לא נכנס למועדון שלו. כל הסיבה שאנשים באו למועדון, שהיו יוצאים מהמועדון, רואים את כל מנתן, את המגדלים, את המים, אין תאומים, הפסיקו ללכת. גם אז היה פחד מטרור, היה בלגן בניו יורק. אבל האדם פשט את הרגל, נשאר חסר כל, כמו שאמרתי לו. אם אתה תמשיך ככה, השם ייקח לך את הכל, יסגור לך את האף, טיפול ותמות. השם מוריש ומעשיר, ככה כתוב. השם מוריש ומעשיר. מוריש זה הכוונה עושה אותך רש, מעשיר עושה אותך עשיר. איך יודעים מה רמת האמונה? כמה שאתה פוחד פחות, ככה יש לך יותר אמונה. יש אנשים לא פוחדים בכלום. שום דבר. מחר השריף מוציא אותם מהבית. נתנו להם 72 שעות. יש לך ילדים. עוד מעט ידפקו לך בדלת, משטרה, מה? שלב ורגוע. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. רוצה אותי ברחוב, אני ברחוב. רוצה אותי פה בסלון עם כל הזה, אני פה. רוצה אותי ברחוב, אני ברחוב. אני כפר למוות, זה בעיה שלו, לא שלי. אני לא בא. צריך לתן את הילדים. מה אכפת לי? מה, זה ילדים שלך. זה לא ילדים שלי, זה ילדים של השם. אני בייביסיטר. אני עושה השתדלות, דיברתי עם שטחן שתיים, אמרתי, יש לי בן, יש לי בת, לא, זהו, נגמר הסיפור. שער, זה לא בידי, יש כאלה אנשים, אני אומר לך, אני מכיר הרבה אנשים כאלה. נכון שרוב העולם זה לא ככה, אני אבא שלי שיהיה בריא, הוא היה עומד שנים במרפסת, גומר סיגריה אחרי סיגריה. כל יום היה בא מעבודה, עומד בלחץ, במעקה. אני אומר לו, אבא, למה אתה בלחץ? אחותך, אחותך, איך היא תתחתן? מה חסר לה? מה? לא, תראה אותה איזה ביישנית, היא לא אחת שהולכת, יוצאת וזה, בחורה של בית. אני אז אמרתי לו, זה תורנר, לא שהייתי עכשיו איזה מאמין גדול. אמרתי לו, מה, הדברים האלה זה לא בידך, מה אתה אוכל את הלב על זה? התחתנה ובחור נפלא, והכל השם מנהל. אז אני אומר לו לפעמים, אתה רואה? 10 שנים עמדת וסבלת סתם. הכל היה סתם. כמה אנשים בוכים על דבר שקרה להם, שהוא בעצם הדבר הכי טוב שיכול היה לקרות להם. רק אם עוד שנה יבינו. אני רציתי לקנות בית. שמעו סיפור. גרתי בסחירות, אבל הבית שלי היה חסיד. חסיד וישניץ. וייס. יש איש נמוך, נחמד כזה. עכשיו יש לו בת, אתם יודעים, אצל החסידים, כל שנה מחליפים ספרה במונה, ברוך השם. אז כבר יש לה, לבת שלו איזה 5 ילדים, והיא גרה בשני חדרי שינה. והדירה שלי הייתה 4 חדרי שינה. אומר לי, אבא לבית, אתה דייר טוב, אוהב אותך, הכל טוב ויפה, אבל אין לי איפה לשים את הבת שלי. פנה לי את הדירה. טוב, אני אתחיל לחפש. עכשיו, מה זה מתאים לי? מקום, שכונה, בית כנסת, הכל קרוב. אין ברירה, אנחנו צריכים למצוא מקום. אמרתי, יאללה, הגיע הזמן לקחת משכנתא לקנות בית. אני מדבר איתכם לפני 14 שנה. התחלתי לחפש, אמרו לי, יש איזו סוכנת, איזו צדיקה אחת, טוב. חסיה, אני מחפש בית. No problem, רבי מזרחי. I have wonderful houses. Do you like this? Do you like that? אתם מכירים את הסוכנים. אמרתי, כבר לא אכפת לי, וואלה, I like. זה היא בית לה, אבל לא נעים כבר. הוא אומר שאני אצא מהדירה. אמרה לי, יש איזו דירה, בית פרטי, קומה אחת עם מרתף. כולו משופץ, יפה מבפנים, יש לו בריכה מאחורה. אמרתי, יאללה, בוא נלך נראה. מול חבר שלי. אמרתי, יופי, זה מול חבר גם. אני מגיע, מבחוץ, בית מצ'וקמק. לפחות 40 שנה. נכנס בפנים, הכל חדש, רצפה, הכל חד, מטבח חדש, הכל. תראה את המרתף, יורדים למרתף, מרתף בתוך האדמה, בלי חלונות, בלי כלום. רטיבות, 14 מכשירים, יומידיפייר, איך קוראים לזה בעברית? שמוציאים את הרטיבות. מייבשים, 14 מייבשים שם, עיניים להם ולא יראו. עיוור אני, אני בטח לא מטומטם. אני בא לשם. 14 מייבשים בבייסמן, ואני לא קולט. מרוב שאני לחוץ לצאת. אני, זה, מה המחיר? טוב. אני אומר לו, תשמע, היה שם במטבח מין כזה חדר אוכל עגול. עגול, ממש עגול, 360 מעלות.
והיה שם שולחן מזכוכית שהוא מתאים בדיוק לחדר עם כיסאות. זה קסטמייט, אי אפשר, זה צריך להזמין כזה שולחן. אמרתי לו, לפחות את השולחן תשאיר עם הבית או לא? משלמים לך את המחיר שביקשת, לא מתווכחים, תשאיר את השולחן. לא, אומר לי, עורך דין של קרימינל, פשע, תטילוני, אכזר, קרר כמו קרח, קרימינל לויר, זה לא צחוק, במנהטן, הולך, מגן על רוצחים. בקיצור, אומר לי, לא, מה פתאום? $4,000 עלה לי, זה מה שתשלם. אני אומר לו, זה משומש. That's your problem, not mine. אם לא, אני לוקח את זה. היה שם כמה מזרונים חדשים בתוך ניילונים. אמרתי לו, טוב, לפחות המיטות תשאיר. איך אומרים? משהו! מה פתאום? כל מזרון $600. אין ברירה, אני חייב לעבור. אמרתי לו, בסדר, טוב, אני לוקח את הבית. יש לך, אומר לי, מדבר איתי, כאילו עכשיו זה רמטכ"ל, כן? יש לך עד יום שני בשעה 5 להגיש 10% ממחיר הבית עם חתימות על החוזה אצל העורך דין שלי. הנה הפרטים שלו, טוב. עכשיו היה יום שישי או חמישי, יש לי עד יום שני. חתמתי על החוזים, מכין את המקדמה, הגעתי 4:55. ישראלי, לא? בדרך, 4:55, חסיה מתקשרת. רביי, what happened? אני אומר לה, אני בדרך, אל תדאגי, העמלה שלך מבוטחת. אני בדרך לעורך דין, no, I'm so sorry, מוכן לי בטלפון. נפלה עסקה. מה? הוא אמר לך 5:00, עכשיו 5:03. אמרתי לה, בסדר, אני ממש דקה מהמשרד. I'm sorry, עכשיו הסוכן התקשר להגיד נפלה עסקה. תראה, לא יכול להיות, מה, זה אדם לא נורמלי. תשמעו טוב, תראו איזה מעשה, תשמעו איזה סיפור. מתקשרים לסוכן, מה, אני לא רוצה עמלה? אני גם רוצה עמלה, בן אדם משוגע, אין מה לדבר איתו. הוא לא מוכן לדבר איתי אפילו. יש לך קונה מחיר מלא על הבית, של 2 דקות, אין, לא מוכר לך את הבית. חזרת, עכשיו אני כבר אמרתי לחסיד, אני יוצא עוד 2-3 שבועות, יואו, עכשיו איך אני אגיד לך, רק זה היה לי בראש. לא אכפת לי מהבית כבר. איך אני עכשיו בא לחסיד, אומר לו, אני עוד 6 חודשים פה עכשיו. הוא מתאבד. טוב, אני עכשיו אומר, אני לא יכול להתקשר לחסיד, היד לא מחייגת. מאין יבוא עזרי, מאין יבוא עזרי, ומחרת בבוקר היא מתקשרת. לסן, יש איזה חסיד, הזמין מקבלן בית והוא בנה לו את הבית והחסיד התחרט, לא רוצה לעבור, הוא נתן 10% על הבית שזה לא חוזר, הקבלן בלחץ היסטרי, הוא מוכן להוריד את 10% ממחיר הבית אם תיקח אותו מהר. אמרתי לה, איפה זה? רחוב הכי טוב במונסי, הכי טוב. אמרתי לה, בסדר, אני בא לראות. היא אומרת, טוב, פה הבית לא בנוי עדיין, אני אשלח אותך למקום אחר שהוא בנה בדיוק את אותו בית. נתנה לי איזה כתובת, 15 דקות נסיעה. נסעתי לשם, אני משתגע. כפול בגודל, 2 קומות. אותו דבר כמו הוא, עם עוד קומה למעלה. לחדש לגמרי. ואחרי 10% אותו מחיר. חדש לגמרי. היא אומרת, את בטוחה? כן. תגידי לו, בסדר. יאללה, משכנתא, תק. עד היום הוא לא מכר את הבית. שמתי עליו כזו כללה מרוב שהייתי עצבני. אמרתי, אי רצון שלעולם לא תמכור את הבית. עד היום, 14 שנה, במונסי נמכרים בתים תוך 24 שעות. אתה רק שם בדשא, פורסל, 6 אנשים עומדים בתור. רבים, תן לי להיות הראשון. מקומות של דתיים, לא מכר את זה עד היום, תקוע, ואתם יודעים, הוא משלם מיסים על הבית, הוא מחפש למכור את הבית, זה לא הבית העיקרי שלו, יש לו בית בברוקלין, זה עוד בית, שלם עליו, הוא לא יכול למכור אותו. יש דין ויש דיין, רבותיי. אני כבר בחינם לא אקנה את זה ממנו. אבל אתה עיקר המאוחד. עוד שאלות לפני שמסיימים? כן, משהו. כן, רגע. יש לי שאלה, קשבו
כן. האם אפשר לאכול במסעדה שהאוכל שם כשר, אבל אין שם תעודת כשרות? אי אפשר לסמוך עליהם. אם אין תעודת כשרות, זה כמו פרצה שקורית לגנב. גם אם הבעל הבית לא מתכנן להאכיל טרפות, אחרי פרק זמן מסוים שהוא יודע שאין שם משגיח שנותן השגחה, יציעו לו פתאום... אבל יציעו לו פתאום בשר ברבע מחיר, כל מיני דברים, טריקים. גם חלבי יש בעיות של כשרות. מוכרים ירקות עם תולעים, כל מיני בעיות. צריך תעודת כשרות. יש לזה סיבה למה שמים תעודת כשרות. אי אפשר, גם אם תעודת כשרות לא בכל מקום אפשר לסמוך. הם מרמים את המשגיחים. צריך לבדוק שבאמת יש שם עירת שמיים לאנשים שמנהלים את המקום, אם לא מי יודע מה הם מאכילים אותנו. עוד שאלות, כן. דיבר על סוגיית העלייה לארץ. כן. העניין של מול הארץ, לא מול הארץ, שזה דבר מאוד בעל משקל עצום. האדם היום שחי בחול, ארצות הברית, הוא חושב לחזור לארץ, בעצם גדולים, אומרים כן, יחזור לארץ. ואז נראים על זה כאן בחומר שעכשיו אנחנו בתקופת ביאת המשיח. וכולם יודעים שבמידה ובעזרת השם, כשהגיע המשיח, אז זה לא שכל אחד יוכל לחזור, נכון? על כנפי נשרים יביא את העולם את כל היהודים לישראל, אבל 8 מיליון יהודים בתפוצות שצריכים להיכנס לארץ, זה לא יקרה ביום אחד. נו. אבל כתוב מפורש, הקדוש ברוך הוא יקבץ את כל הגלויות, קיבוץ גלויות. זאת אומרת, אחרי שיבוא משיח, הוא יאסוף את כל היהודים לארץ הקודש. כתוב מפורש. אדם יישאר בחו"ל, לא צריך לעלות לארץ הקודש. לא משנה, שמע כלל, שמע, יש שני כללים בזה. כלל אחד, יהודי לא משנה איפה הוא יגור בזמן ביאת משיח, משנה איך הוא יהיה, צדיק או רשע. אם הוא יהיה רשע בארץ ישראל, הוא לא ייגאל. אם הוא יהיה צדיק בחוץ לארץ, הוא ייגאל. הבנת? זה לא משנה עכשיו איפה תחיה, זה משנה מה תהיה. שומר שבת, מחלל שבת. גנב, צדיק. כל מיני עבירות שאנשים עושים. זה מה שקובע את עיקר העניין. עכשיו יש עוד עניין. איפה לכתחיל הבן אדם צריך לגור? איפה? כל כך הרבה אופציות יש איפה לגור בעולם. מקום ששם הוא מתקרב הכי הרבה לקדוש ברוך הוא. יש אדם בשבילו דווקא צפת, עיר הצדיקים והשלווה על ההר, ליד הארי, מקווה הארי, כל מיני בישיבות שם, מנותק מעולם הבלוף, על ההר שם. שם הוא מתחזק, עם החליל ועושה כביסה ביד, ישיבת אור יקר שם, אצל הרב ירמיה הצדיק. שם הוא עבד השם אמיתי. תחזיר אותו לתל אביב איך שהוא היה, נופל מדחי אל דחי. יש אנשים, דווקא ירושלים. אני, הבן דודה שלי, לא יוצא מירושלים לעולם, לשום מקום. ברית, חתונה, כלום. לא יוצא מירושלים, לא יכול שנייה לצאת, הוא נהיה חולה אם הוא יוצא מירושלים. אז זה סוג בן אדם מיוחד. יש אנשים, דווקא אמריקה מתאימה להם. הם באים לפה, הם מתמוטטים, רוחנית. קרה להרבה אמריקאים את זה. זאת אומרת, אין בזה כללים, יש בזה לכל אדם לגופו של עניין. צריכים לבדוק. קודם כל נשוי או רווק, יש הבדל גדול. הוא רוצה לעלות, אשתו לא רוצה, מה, הוא יכריח אותה בכוח לסבול פה כל יום? היא לא רואה, היא רגילה למטבח היפה שלה באמריקה. פה אין לו כסף לקנות לה כזה מטבח. כל יום היא תהיה אומללה, אתה יודע מה זה אישה? קח אותה ממטבח ענק, תכניס אותה לשירותים קטנים. בקוסי חצי גז וזה, היא כל היום סובבת מדוקת. דבר כזה טיפשי יכול למוטט אותה מבחינה רוחנית. כבר היו דברים מעולם. איזה ישיבות הוא נמצא לילדים שלו? ילדים שלו אמריקאים, צרפתים. אתה יודע כמה עולים פה מתמוטטים ומתאבדים גם? אתה יודע את זה? האמא הזאת ששרפת 4 ילדים, צרפתייה, שבאו מצרפת לפה. היה להם חיים נוחים, באו לעשו עלייה, התמוטטו, היו ברשתות הרווחה. דרך אגב, אם כבר הזכרתי את זה, זה משמיים, אתמול שלחה איזו אישה אחת הודעה שגרמה לי לחשוב על זה הרבה הרבה. היא אומרת, אני לדעתי, האישה הזאת לא רצחה את הילדים והתאבדה. שאלתי, למה? איך את יודעת? מה את מכירה? היא אומרת, לא, אני אגיד לך. כנראה שהיא רצתה בייביסיטר ולא היה לה, היא סגרה את הילדים בבית, היה חנוכה, היה בדיוק סוף חנוכה. היא הלכה כנראה שנייה לקניות,
שמה את הילדים לבד, הם מצאו גפרורים, הדליקו את הבית, נשרפו, כשהיא חזרה, כשהיא ראתה אותם שהם נשרפו, היא הרגה את עצמה. הגיוני או לא? מאוד הגיוני, כי איזה אישה תשרוף את הילדים שלה, היא לא הייתה עכשיו בדיכרון עמוק, פסיכיאטר בדק אותה כל שני בחמישי, איזה מין אישה יכולה לשרוף את הילדים שלה, זה לא פשוט, מה? לא, אני לא אנסה להציע אותם, ואין זה מתה. יכול להיות שניסתה, זה מה שאני אומר, יכול להיות שהילדים הדליקו את עצמם, היא עזבה אותם בלי בייביסיטר, שהיא חזרה, הם כבר עלו באש, וחס וחלילה היא ראתה כזה דבר, אז היא שרפה גם את עצמה, חנקה את עצמה, תלתה את עצמה, לא יודע בדיוק מה. זה מאוד הגיוני מה שהיא אמרה. אני לא יודע, אני לא אומר את זה בוודאות. זה הרבה יותר הגיוני מאשר תרצח את הילדים ותתאבד. זה הרבה יותר הגיוני. טוב, איך אומרים? עוד אחד מהטרגדיות, כן. דיברת על זה שעושים לאום על גיל שבע וכל זה. כל מיני הבטחות, לא רק זה. אז יש גם את מהמוקה שמבטיח סיפור. גם זה שטויות. כל מה שמבטיחים... 99% מההבטחות האלה, הכל שטויות. יש הוכחות שכאילו... שום הוכחות יש. אתה יודע כמה ישראלים יגידו לך שהם הלכו לעבודה זרה והם נושאו? אז גם כל אלה שנוסעים לאומן זה הכל שטויות. ודאי, אין שום עניין לנסוע לשם. שום דבר. תלך לרבי שמעון בר יוחאי פי אלף יותר טוב. רבי שמעון בר יוחאי עם חיים מתים. רבי עקיבא עם חיים מתים בטבריה. שמע טוב, רבי נחמן היה קדוש וטהור. 100 מיליון רבי נחמן לא שווים לרבי עקיבא אחד. 100 מיליון רבי נחמן ביחד לא ישבו לרבי עקיבא אחד שהיה גדול ממשה רבנו והוא קבור בטבריה. אם אני הייתי גר בארץ, רק לשם הייתי הולך, לטוב מכולם. יש עוד הרבה אלפים גדולי עולם. יש לי את הכי גדול בהיסטוריה, הכי גדול, רבי עקיבא. 4 נכנסו לפרדס, רק רבי עקיבא שרד. משה רבנו ראה את רבי עקיבא בחזון, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה צריך לתת את התורה על ידו, למה נתת על ידי? זה הוא לא אמר על רבי נחמן, או לא על הרב עובדיה, או לא על הבן איש חי, או לא על אף אחד אחר. שכולם ענקים, אני משתחווה לכל אחד מהם, כן? אבל צריכים היגיון, דחילת, מספיק עם השטויות האלה כבר. רבי עקיבא קבור בטבריה, אתה עוזב אותו ונוסע לרוסיה? אתה יודע איזה עונש אנשים יקבלו על זה? זה מלהיג על הראשונים, מלהיג. זה לועג על גדולי עולם שקבורים ליד הבית. כל אחד מהם ראה את השכינה, ראה את האור. תראה מה כתוב עליהם בגמרא. בגמרא אין שמות אלא אם כן אתה מחיה מתים. אם לא היית יכול חיות מתים, לא שמים את השם שלך בתלמוד. רבי נחמן עם כל הכבוד לא היה יכול לקחת מת להוציא אותו מהקבר שיתחיל ללכת? הוא עשה את זה? אולי עשה ולא כתוב. אולי, תאמין לי, כל מה שהוא לא עשה כתוב, אז מה שעשה ודאי כתוב. אז כל אלה שעושים לו, כל הרבנים, כל הגדולים, שמע טוב, זה האמונה שלהם. אתה שואל לדעתי, שטויות, אין שום עניין ללכת לשם. שום עניין. במיוחד למי שחי פה בארץ. מילא היית חי באמריקה, אז מה זה כבר אמריקה, רוסיה? מי שחי פה בצפון? דוד המלך, זה עוד צפון. יש לו דוד המלך, יש לו חנה ושיבת בניה, יש לו נביאים כפורים ליד הבית, עוזב את כולם ונוסע לשם. תחשוב, אני אשאל לך שאלה פשוטה. יש לך עכשיו בבית 100 יהלומים, כל אחד 10 קראט. אתה עוזב את זה, נוסע לרוסיה לקבל מטבע של זהב. מה יגידו עליך? שוטה גמור. יש לך 100 יהלומים, 10 קראט כל אחד. רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוחנן בן זכאי. אני מדבר על התנאים, אני כבר לא מדבר על רמב״ם וכל רמח"ל וכל שאר האחרים. שבטים. אני מדבר על אנשים שהשם העיד עליהם, הם חלק מהתורה שלנו, הם כתובים בתוך התלמוד, אי אפשר מילימטר לזוז בלעדיהם. יש לך אברהם, יצחק ויעקב במערת המכפלה, אתה עוזב אותם, נוסע למישהו שחי לפני 200 שנה, שיהיה הכי גדול באלף שנה האחרונות, לא יתקרב. אני אספר לך סיפור, הגאון מווילנה, שמעת עליו? היה לו תלמיד רבי חיים מוולוז'ין. רבי חיים מוולוז'ין סיפר על הגאון מווילנה דברים שאם אתה שומע אותם אתה משתגע. איזה ענק הוא היה. הוא דיבר עליו דברים כאילו שהוא מדבר על מלאך. בסוף הוא שאל אותו, אם הגאון מווילנה היה חי בתקופת האמוראים, הוא היה נחשב משהו?
אמר לו, חס וחלילה, כלום, אולי הוא היה יכול להיות תלמיד של הרמב"ן, אולי תלמיד, והוא היה התלמיד שלו, יד ימינו, רבי חיים מוולוז'ין, זה התלמיד הכי גדול של הגאון מווילנה, אולי היה זוכה להיות תלמיד של הרמב"ן, הוא יכול היה להיות תלמיד של אחד התנאים, אתה יודע מה זה תנא? תראה מה תלמוד, מה כתוב, מה כתוב על התנאים, זה דברים שהיו, תנא היה יכול להקפיא אותך, אתה בא למקווה, הוא אומר כמה פסוקים, אתה לא יכול לזוז מהמים, ישמעאלי נכנס למקווה, הרבנים אומרים כמה מילים, הוא לא יכול לזוז, הם הפכו בן אדם לחמור, תסתכל בתלמוד, בן אדם עכשיו הולך, פתאום רואים שהוא יושב על אישה בשוק, מה זה? מחילה, זה היה חמור לפני 10 דקות, אתה יודע איזה דברים הם עשו? היה להם את כל חוכמת הנסתר, כל חוכמת הקבלה, דברים אדירים, רבי מאיר בעל הנס היה אומר, אלוהד מאיר ענני, הכלב היה נופל משתחווה, ניסים גמורים, עוזבים אותם והולכים לרב קדוש שחי לפני 200 שנה, כל הכבוד לו, חלילה, שלא יתפרש מדבריי שאני חלילה מזלזל בו, מעריך אותו מאוד מאוד, ואני מביא בדף שלי כמעט כל יום דברים ממנו, וכבר הרבה פעמים בדרשות הבאתי רע, אתמול דיברתי עליו בדרשה, חס ושלום, שלא אנשים עכשיו יסלפו, אבל צריך פרופורציה, זה כמו שעכשיו תבואי, הרב עובדיה היה הגדול שבדורנו, עכשיו תגיד לי שהרב עובדיה יותר גדול מהרמב״ם, אז גמרנו, אז הרסת את כל היהדות, לך לבן של הרב עובדיה, תגיד לו, אבא שלך היה יותר גדול מהרמב״ם, הוא יעיף אותך עם סתירה מהבית, טיפש, אתה שואל כזו שאלה, בזמן הרמב״ם גם תה לא היו נותנים לו להגיש, זה בדורנו הכי גדול בעולם, אז צריך היגיון, אנשים פה איבדו פרופורציות, איבדו, שוטפים להם את המוח, כל איך והלכו, אחרי כל הדמיונות, כן, כן. הודעת כבר למשטרה שאתה עוזב או עוד לא? בקרוב. כבוד הרב, הרוב המכריע של האנשים שנוסעים לאומן, כן. הם לא חסידי ברסלב. אלה יכולים לנסוע, מי שחילוני שייסע לאומן לכל השנה. אם הוא רואה שם אורות, שייסע. לא יודעים איך רבי נחמן עומד בעילה עם יוחסים בכלל של החסידות. אין בעיה. אלה הם זה, שלמי ברניצ'ו, לבעל שם טוב הקדוש, רבי נחמן, שמי שעוד בעשה, קבוצה של יוחסים. אלה אין בעיה, אמרתי לך, מי שמחלל שבת, מי שלא קשור לשום דבר, והוא הולך עם קבוצה של חסידים, לאן שהם רוצים לקחת אותו זה טוב, העיקר שיהיה איתם באוטובוס, במטוס, ישמע דברי תורה, איך אומרים? טוב מאוד, מה, אני הראשון שיגיד לו. אני דרך אגב שלחתי כמה אנשים לאומן. בגלל שידעתי שזה טוב להם, כי הם לא כלום, הם בניו יורק לא עושים שום דבר. לפחות שיהיו שם עם צדיקים, ראש השנה, ישמעו קצת תפילות. כל דבר לגופו של עניין. אבל להפוך את זה לדבר הכי חשוב ביהדות? בלי זה אין לך כלום, ראש השנה שלי, אם אתה לא מתחבר אליו, אתה לא יכול להתחבר להשם, אי אפשר להתחבר להשם בלעדיו, מה נהיינו פה? דת חדשה, מה הולך פה? הרבנים גם פוחנים לדבר. אני אומר לכמה רבנים, לא, אתם הרי יודעים את האמת, אז לא? מה, השתגעת? הרב ירמיה כתב קונטרס, 6 חודשים לא נתנו לו לצאת מהבית. אותי כל שבוע מקללים. עכשיו באתי לירושלים, בא לי איזה חסיד בן 90. זה אתה שמדבר נגד רבי נחמן? אז זה שהיה איתי, זה רב אחד צדיק, אומר לו, מה פתאום? הוא לא מדבר נגד. ככה דיבר איתו, פתאום החסיד חיבק אותי. אתה לא נגדו? מה, מה, בוא חמודי. מה הולך לכם? עוד פעם, אתה רוצה ללמוד בספרים? תלמד. זה מחזק אותך? תתחזק. אבל מה אתה עכשיו אומר לכל עם ישראל, אם לא תתחבר להשם דרכו, אין לך כלום. לא יעזור לך תשובה, לא יעזור לך שום דבר. מה זה השטויות האלה? אתה יודע, אנשים פשוט מאבדים את כל הפרופורציה. יש הבדל בין להיות חסיד בקבוצה הזאת, לבין לבוא ולכל עם ישראל ולהגיד, בלי זה אתה לא יהודי, אתה לא יכול להתחבר להשם. על זה אני צועק, על הקטע הזה. זהו זה. רוצה שיסע, שיסע. להגיד לכולם חייבים לנסוע, בלי זה אין לך ראש השנה? הרב עובדיה אמר בדיוק הפוך, אסור לנסוע. שאלו אותו, גם הרב מזוז. גם הרב בן ציון אבא שאול, גם הרב אלישיב. גם הרב קוק, זה לא ידעתי. הרב קוק גם אמר. הוא לא מסכים, הנה, צדיק הדור, הרב קוק. מה?
עוד פעם, אני נתתי תשובה, דרך אגב, אני אתן לך עוד תשובה, אני נתתי שתי תשובות שאין עליהם תשובה, אין עליהם תשובה, לא יעזור כלום. תביא את מי שאתה רוצה, אין על זה תשובה. א', לא עוזבים יהלומים, תנאים, מחיי מתים שקבורים פה במאות, והולכים לקבר של צדיק יסוד עולם מלפני 200 שנה. זה נגד כל הכללים, זה לא עובד ככה. דבר שני, אני אשאל אתכם שאלה עם יד על הלב. לפני 250 שנה לא היה אוניות עם מנוע, לא היה חשמל, לא היה אורות. האוניות של אז, אם היו עוברות את האוקיינוס בשלום, זה היה נס של ניסים, נס גדול. היו פיראטים, שודדי ים, להגיע מארץ ישראל לאומן היה מינימום 6 חודשים בים, ו6 חודשים לחזור. בלי מנוע, עם משוטים ומפרסים, ולא היה מצפנים כמו היום, לא היה רדארים, לא היה ווקי טוקי, אם אתה נתקע תעבוד, אנשים מתים כל יום בים. למה מברכים ברכת הגומר? היום אונייה יותר בטוחה מהכביש. אתה נוסע בכביש פה, זה הרבה יותר מסוכן מלהיות באונייה בלב ים, עם כל הציוד שיש לה וזה, וסירות הצלה וחשמל ומחשבים ורדארים. מה יש היום סכנה באונייה? בקושי יש סכנה היום. ואף על פי כן עדיין מברכים הגומר. אז תאר לך אז באוניות מפרסים, והיה נזילות, והיו פוגעים בכל מיני צלעים. נראה לך שרב צדיק כמו רבי נחמן מברסלב יענה מאות או אלפי אנשים, יגיד להם בימים של פעם לעלות על אונייה, לעזוב את האישה ואת הילדים בתלמודי תורה לשנה, שלא יראו את המשפחה, כל השנה יהיו בלב ים, לא ישיבה, לא עבודה, לא פרנסה, לא פרורבו, לא כלום. הכל, תבטל את כל התורה, שיבוא בשביל יום אחד להתפלל ליד הקבר שלו. זה נראה לך שמישהו יעשה כזה דבר? אני שואל. אולי הוא דיבר על הימים האלה. איזה, של אז? הימים של אז הוא דיבר. זה לא מה שהם טוענים. אתה עכשיו הבאת טענה חדשה. תאמין לי שהם היו יכולים, כבר מזמן היו טוענים את זה. הם טוענים על אז, איש בל יעדר לזמנו. יכול להיות שהוא דיבר לתלמידים שהיו חיים באומן. אני אגיד לכם עוד ראיה שלישית. אני רואה שאתם עקשנים, נפלנו על קהל עקשן. עוד ראיה. מה הספר היחיד שנכתב בחייו של רבי נחמן מברסלב? כל שאר הספרים נכתבו אחרי פטירתו. מה הספר היחיד שנכתב? ליקוטי מוהר"ן. זה הספר היחיד שהוא ראה בעיניים בזמן שהיה חי. מי כתב את הספר? לא הוא, תלמידו רבי נתן. זה שכתב גם כביכול את שאר הספרים אחרי שהוא נפטר. עכשיו אני שואל אותך שאלה. בספר ליקוטי מוהר"ן, בדף האחרון בספר, כתוב, שימי לב מה כתוב, תראי איך אנשים מסלפים סתם. היה לרבנו תורה בעניין ראש השנה, שמתקבצים אצל הצדיק, שהצדיק הוא מבחינת ראש, וראש השנה הוא ראש, ולא זכיתי לקבלה מידו. כל התורות שכתבתי פה בספר, רבי נחמן נתן לי וכתבתי. בעניין ראש השנה, כתוב מפורש בדף האחרון בליקוטי מוהר"ן, הוא אמר לי שיש לו תורה בעניין של ראש השנה, שמתקבצים אצל הצדיק, הכוונה שהוא חי, ולא זכיתי לקבלה מידו, כיוון שהוא נפטר ולא נתן לי כלום על ראש השנה. זו האמת. כל מה שהם אומרים בא אחר כך, שקרים הכל, שום דבר לא אמת. זה כתוב בספר, מה שכתוב בתורה. בתורה כתוב מחלל שבת מות יומת. יש רבנים בדורנו שאומרים צדיק. את מי הם מעניינים בכלל הרבנים האלה? את מי? אפילו השטן מצפצף עליהם. מה שכתוב בתורה אפשר, אין פשט יוצא מפשוטו, ככה כתוב. כתוב פסוק בתורה, מחלל שבת מות יומת, כתוב ונכרתה הנפש האם ישראל. יש רב בישראל שיכול להגיד אחרת ממה שכתוב בתורה 12 פעמים? אם בספר העיקרי של רבי נחמן מברסלב מעיד תלמידו שהרב נפטר ולא נתן לי כלום על ראש השנה, איך פתאום יצאו אחר כך ספרים הכל ראש השנה? איש בל יעדר, כל חכמי ישראל ידיהם כקליפת השום. מאיפה באו כל הדברים האלה? זה נראה לך הגיוני שרבי נחמן יכתוב בספר שכל החכמים לידו הם כקליפת השום? אני הבנתי. אני חושב שסיכמנו את הסוגיה. יש לי עוד 300 דברים להגיד, אבל חבל לזמן. כן. אומרים שלא כל התורה?
בכל מיני צורות. וטוב שהוא לעולם לא יטוש אותנו, מהרגע שקיבלנו את התורה. מי לא יטוש אותנו? הקדוש ברוך הוא. כן. פעם אחת הוא כן נטש אותנו, כמעט לגמרי. אסתר אסתיר פני מהם, והיה ביום ההוא, בשואה, אסתר אסתיר פני מהם. שם המילה שואה מוצפנת בדילוג שווה, בקטע הזה. שהשם אמר שהוא יפקיר אותנו בידי הגויים. זו התשובה לאלה ששואלים איפה השם היה בשואה. התשובה, השם עזב אותנו בידי החיות טרף והסתיר את פניו. היה הסתר פנים, זהו. זו התשובה. זה כתוב מפורש בתורה. עוד לא הגעתי לשאלה. כן. למה אנחנו בימים האלה, או בימים שלפני 100-200 שנה לפני השואה, אנחנו לא רואים, כי זה קשה לנו, היום ברמה הרוחנית אנחנו מאוד נמוכים ביחס לדורות הקודמים. כן. זה בגלל שאין לנו את ההתגלויות, אנחנו צריכים... אז אתה שואל, אתה חושב שהשם עזב אותנו היום? תגיד לי, אני אשאל לך שאלה, תחשוב שנייה ביגיון. בשואה אתה אומר שזה כמעט קרה. המזרח התיכון יש לו 1.8 מיליארד מוסלמים. בואו נצא מתוך הנחה שרק 90% מייחלים למותנו. רק 90%, אני נדיב. כמה זה? כבר 1,650,000. מיליון, סליחה. 1,650,000,000. כמה יהודים יש בארץ ישראל? 6 מיליון. 6 מיליון מוקפים במעל 1.5 מיליארד מוסלמים צמאי דם. עם מיליארדים, מאות מיליארדים של דולרים, עם נשק, עם צבאות, עם עזרה מכל העולם האנטישמי. ואנחנו כל יום עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אתה יודע, פשוט, חשבון פשוט. אם אני הייתי אחד מהמנהיגים של ארצות ערב, דבר אחד רק הייתי עושה, הייתי אומר לערבים, מה אתם משקיעים בנשק? מה אתם משקיעים בסוכנים, במרגלים? מחר ב-2 בצהריים כולם עושים הליכה לארץ. מיליארד ערבים, צעדה, חלק מהצפון, חלק מהמזרח, חלק מהמערב, חלק מהדרום, רק באים ודופקים על הגדר. תאר לך עכשיו החייל המסכן איציק, שפוחד לראות במחבל רוצח, עומד עכשיו בגבול, פתאום רואה עננה שחורה, רואה מתקרבים אליו 100 מיליון מוסלמים עכשיו. אתה יודע מה זה? באים עכשיו כולם, נשים, ילדים, רעלות, חמורים. יפתח אל בב. מה? המפקד, יש כאן איזה 100 מיליון ערבים דופקים על הגדר. רק שנייה. המפקד, כל אחד הולך למפקד, הגיעו לביבי. אני בדיוק בדרך לארצות הברית, אני אשאל את אובמה. מה יעשו? הם ינערו את הגדרות, אף חייל כמובן לא יירה בהם. ייכנסו לארץ, ימלאו לך את כל הארץ, יבואו ישבו לך פה ככה, מוחמד, מוסטפה, אחמד, זוזו! נגמר הסיפור. אתה עוד שואל אם השם עוזב אותנו או לא? מה השם עושה? מסכסך אותם אחד עם השני כל היום וכל הלילה, לא ישבוטו, הורגים אחד את השני בלי הפסקה. בטח שיש. כל הזמן יש גלויות. מה, לא שמעת את הסיפור שלי על הצ'ק? הנה, עכשיו 1,000,000 איש יודעים ממנו. זה לא התגלות, תגיד לי אתה. זה לא התגלות שהבן אדם בבנק קנה פעם שנייה? אתה ראית מה קרה בכותל לפני 20 שנה? תסתכל בקלטת של רב אורי זוהר. רואים את זה בעיניים. 20,000 סלעים בגודל של מילונים. הערבים זרקו בכל המועד סוכות, 20,000 מתפללים, נשים, וטף, זקנים, עמדו כמו סרדינים בכותל, פתאום ירדו אלפי אבנים בגודל של מילונים, תראה את הרצפה, תשתגע. לא רואים רצפה, רק סלעים. הם הכינו את זה שבועות בחביות, פתאום מפול של אבנים, תאר לך נופלת עליך מלמעלה כזאת אבן, מרסקת את הראש. כולם התחילו לרוץ, דחיפות, אחד לא נהרג. פלא כזה בהיסטוריה לא היה. אני מבחינתי זה יותר גדול מהמכות במצרים. תסתכל על הרצפה, אורי זוהר, מרים זה שם. כל הרחבה מלאה באלפי סלעים. אחד לא נראה, מרים איך הם רצים. מרים את הלבנים נופלות, את מפול של אלפי סלעים. על ילדים, על נשים, כמו סרדינים. אני רוצה לספר לך בכותל איזה צפוף. אחד לא נפגע. סדאם חוסיין ירה 39 טילים כאן. טיל אחד נפל בתחנת הגז של גוש דן. שבוע לפני העבירו את התחנה למסוף החדש אחרי 20 שנה של ויכוחים.
הפועלים סירבו לעבור למקום החדש. בנו כבר תחנה חדשה, והפועלים סירבו לעבור למקום החדש. סירבו. שבוע לפני שסדאם התחיל לראות את הטילים, הסכימו. עברו, סגרו את הברז גז. בום, נפל טיל שם. אם לא היו עוברים, מיליון אנשים היו נשרפים למוות בגוש דן. מיליון איש. זה היה הולך לכל הצינורות, לכל הארץ. האש הייתה מפוצצת את כל תל אביב, כל המגדלים, כל הבסיסים הצבאיים, מטוסים, שדה התעופה. הכל היה מתפוצץ. זה היה הסוף שלנו, גמרנו. לא היינו מתאוששים עוד 100 שנה מכזו מכה. שבוע לפני השם העביר אותנו. מגדלי התאומים. אתה יודע, מגדלי התאומים שנפלו, שבוע לפני חברת צים עברו לניו ג'רזי. היה שם 300 ישראלים שעובדים שם. כולם בקומות העליוניות, כולם היו מתים. שבוע לפני הם עברו לניו ג'רזי. אחרי העיניים, תראה, אלפי ניסים כל שנה. רק מה, רק מה. כיוון שירדה הרמה ויש הסתר פנים, אז אין מה לעשות, ככה כתוב בתורה. כתוב, האמת תהיה נעדרת לפני ביאת משיח. מה זה נעדרת? גם חסרה וגם עדרים עדרים. יש עוד שאלות, רבותיי? כן. כן. חב"ד. כן. החלטתם לסבך אותי חזק היום פה הלילה. נו. חב"ד, נו, מה עם חב"ד? מלך המשיח, כשהם אומרים נגיד ש... גם כן שטויות. אחרי שאתה מניח, אז הם אומרים לך, תגיד, יחי אדוננו. אסור להגיד את זה, זה עבודה זרה. הם מאמינים ברבי מלובביץ' שהוא אלוה. מתפללים אליו שהוא מזווק זיווגים, לא כולם כמובן. יש גם ביניהם נורמלים, יש את הרב איתן בגדדי. הוא חבדניק, הוא לומד, מתפלל בסידור שלהם. הוא צדיק רציני, כל היום תורה, מוסר, קדושה, יראת שמיים. אם כל החבדניק היו כמו, אני בעצמי הייתי נהיה חבדניק. הוא בעצמו? כן, ודאי, זה לא עניין. גם בחב"ד עצמם הם נגד התופעה הזאת של המשיחיסטים. רק הבעיה שהרוב בחב"ד הם משיחיסטים, זה הבעיה. הם הרוב. תלך ב-770 בניו יורק, תראה כמה הם, מאות שם. יחי אדוננו, כולם קמים פתאום, הרבי נכנס, לזוז. לזוז, הרבי נכנס, פותחים את הדלת, כאילו הוא נכנס עכשיו, כולם עומדים. נותנים לו עלייה. יעמוד רב מנחם מנדל. מלך המשיח שליטה לקרוא בתורה. יש איזה אשכנזי אחד אמר, נראה אותם נותנים לו הגבהה, שיקריא את התורה נראה. שומע? הם עומדים בהבדלה, תסתכל ביוטיוב. בארץ, אבל זה לא הגיע לזה הרבה. מישהו צילם? בארץ זה גם כן ככה. גם כן ככה. בכפר חב"ד גם יש את הדברים האלה. תשמע טוב, תראה ביוטיוב, הם עומדים בשורה, במוצאי שבת ליד הכיסא של הרבי עם הכוס, כאילו שהוא מוזג להם העין של ההבדלה. ומישהו צילם במצלמה נסתרת איך הם משתחווים לכיסא שלו ככה. משתחווים ככה לכיסא. של מי? תראה, כשבן אדם הופכים אותו לאליל, זה רק מזיז לו אם הוא זה שיזם את זה. למיטב ידיעתי, הרבי מעולם לא יזם את זה שהפכו אותו לאלוה או למשיח. להפך, אני מישהו שלח לי כמה קטעים משיחות שלו שהוא דיבר, שיבוא משיח, שיבוא משיח. מישהו אמר לו, אתה המשיח, אז הוא אמר, מספיק עם השטויות. בסדר. דרך אגב, איזה אחד החבדניקים שהיה הכי מקורב לרבי, היה נכנס אליו יום יום. הוא סיפר לי דבר שהיה שם. הוא אומר שעד לפני 10 שנים בערך, לפני שהרבי נפטר, הוא היה מדבר מוסר, גם כותב בספרים וזה. אבל ב10 שנים בערך האחרונות של חייו הוא שינה את השיטה והוא דיבר רק חיובי. הוא אמר לחב"ד, רק חיובי, לא לדבר עונשים, מוסר, רק חיובי תדברו. טוב. אז הוא אומר שהרבי אמר לו, לפני שמשיח יבוא, יהיו דרשנים בארץ ובעולם שמדברים מוסר חזק מהתורה. ואנחנו חב"ד, אף על פי שזה לא שיטתנו, אנחנו מחויבים לעזור להם, לתמוך בהם בכל דרך, כי הם יעזרו להביא את הגאולת המשיח. פורש, הוא אמר, הוא העיד בפניי שהרבי אמר לו את זה. ואני ראיתי בספרים של הרבי, הוא מדבר על גיהנום, על רשעים, אז ככה אף אחד לא יכול לספר סיפורים. מה שכתוב זה מה שהיה. אתה מבין? וגם הוא פתח מפעל חובק עולם. היום אמרתי לרב בגדדי, אמרתי לו, תאר לך, יש איזה 3,000, אולי 4,000 בתי חב"ד בעולם.
תאר לך שכל בית חב"ד היה רק מחלק את הדיסק שלי תורה ומדע. לכל החילונים שבאים בתאילנד, בהודו, נודדים בעולם, דרום אמריקה, כל בן אדם שנכנס לבית חב"ד נותן לו דיסק תורה ומדע. זה היה עוד 100,000 בעלי תשובה בשנה. הם היו יכולים לעשות. כל מה שהיו צריכים לעשות זה לתת את הדיסק הזה. לא צריך לדבר איתם מוסר בכלל. איציק, חג שמח, תלך עם זה הביתה, תראה את זה, זה סרט מעניין. רבע מהם כבר היו מתחזקים, חוזרים בתשובה, הצלת עוד 100. אתה יודע כמה ישראלים מתארחים בבתי חב"ד בעולם? רק שהיו נותנים תורה ומדע, אין שם הרבה מוסר, זה רק הוכחות הכל. תכלית החיים. רק היו נותנים, יש איזה חבדניק, הוא בעצמו משיחיסט, קוראים לו אדם סטיין, רב של חב"ד באוניברסיטה בניו יורק, זה נקרא סטוני ברוק, סטוני ברוק יוניברסיטי, זה אוניברסיטה של כל המדענים, אלה שזוכים בפרסי נובל, כל מיני פיזיקאים, הם לומדים שם, הם זמינו אותי לשם לשבתון, לכל הסטודנטים. הלכתי לשם לשבת, יש להם יחידת אירוח, הוא בעצמו משיחיסט, הוא ואשתו, ואני עושה איתם עכשיו שבת, יושב איתם שם באוניברסיטה, ואני נותן שם דרשות, ובסוף השבת נשארתי לו קופסה עם תורה ומדע, שיחלקו שם לסטודנטים. אמרתי, טוב, אחרי השבת הזאת שדיברתי ככה, הוא כבר בחיים לא יזמין אותי יותר. כן, רומזים לי? טוב, אני הבנתי. לא? אוקיי, אין לי בעיה, אני מבין רמזים. מי שלא רוצה יקום. הנה. רומזים שזה היה טעות. בקיצור, אתם שומעים? אז האדם הרב הזה, אדם סטיין, אמרתי, הוא כבר לא יזמין אותי יותר. מה, אני אמרתי לו, איך אתה משיחיסט, אשתך, אתם משיחיסטים, יצאתם מדעתכם, מה אתם עושים? אני אצלם בבית. אז כבר אמרתי, טוב, אני יודע שהוא לא יזמין אותי יותר, אבל עשיתי את המקסימום. טוב, עברו כמה חודשים, הוא טלפן אליי. ואני רוצה לעשות עוד שבתון. אמרתי, לא, לא, אני לא יכול, זה רחוק, זה 4 שעות נסיעה מהבית שלי, יותר מדי. אומר לי, טוב, זה אולי ללילה אחת באמצע השבוע שאתה כבר במילא בסביבה. אמרתי לו, לא, אני לא בטוח. אמרתי לו, תגיד, אתה בטוח שאתה רוצה להזמין אותי? אתה יודע, אנחנו לא בדיוק אותה שיטה. אומר לי, כן, אני יודע, אל תדאג, אני יודע שאתה בשיטה חזקה וזה. אז הוא אומר, למה אתה מזמין אותי שוב? התפלאתי מאוד. הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, אני כבר 12 שנה פה בקמפוס. אני הרב של האוניברסיטה. הזמנתי מאות רבנים. אחד לא חזר בתשובה 12 שנה. הזמנתי אותך שבת אחת, 10 נהיו לי פה שומרי שבת. אתה שואל אותי למה אני מזמין אותך? אני לא בשיטתך, נכון. אמרת לי על המשיחיסטיות בפנים, נכון. אבל אני רוצה שהיהודים פה יהיו שומרי שבת. התעלה על כבודו, על האגו שלו, על השיטה שלו, אולי עוד 10 יחזרו בתשובה. אתה הבנת? זה קשה למצוא כאלה אנשים. שים לב, אני מבחינתו ההפך הגמור שלו. אני באידיאולוגיה כזאת והוא בכלל באידיאולוגיה אחרת. אבל הוא ראה תוצאות, הוא מוכן לסבול לשבת איתי 25 שעות בשולחן, אולי יחזרו עוד כמה בתשובה. ואחד כזה אני מסיר בפניו את הכובע. היום אתה קצת בשיטה שונה ממישהו, גומר אותך באינטרנט. רוצח אותך בדם קר, תנציע לך שקרים, עלילות, מפיץ נגדך, חותך סרטונים. למה? אתה לא מחזיק מהרב שלו. אתה לא מדבר בעד הרב שלו. אתה לא מקבל את הרב שלו כאלוה. הוא כבר מוכן לרצוח אותך. זה המציאות. שאלה אחרונה להיום. הרב ברלן. אני לא יודע, אני אגיד לך, הרב ברלן, אני לא יודע מהם הפרטים במקרה שלו. כי הוא לא נידון בבית דין. וכיוון שהוא לא נידון בבית דין אצל דיינים שומרי שבת ולא הביאו עדויות ודיברו בפני הדיינים ובית דין לא פסק נגדו, לא יודע מה הם הפרטים, לכן אני לא יכול להגיב על זה. כן, עכשיו, בבקשה. חינוך ילדים, דור הכי בעייתי בהיסטוריה בחינוך ילדים היום, הכי בעייתי. אז חוץ מדוגמה אישית, איזה עוד הסטוריה? צריך הרבה אהבה לתת לילדים, בלי תנאים. צריך לשחרר אותם מלחצים, אסור להגיד להם אם תהיה חכם, אם תהיה גאון, אז אנחנו ניתן לך ונעשה לך, אני אוהב אותך בלי תנאים, גם אם לא תהיה צדיק גדול, גם אם לא תהיה גדול הדור, העיקר שאתה בן שלי, אני אוהב אותך בלי תנאים, אני אוהבת אותך בלי תנאים, זה דבר אחד. דבר שני שנותנים להם מוסר, אסור לעולם להגיד להם זה רשע אתה, חלל שבת אתה, אתה כמו גוי, אתה ככה, אתה גנב, אתה שקרן, נמאס לי ממך, אסור לדבר ככה.
צריכים להגיד להם, יהודי צדיק לא אומר שקרים. יהודי צדיק לא מתאים לו לעשות דברים כאלה, לא להתקיף אותו ישירות, אלא להגיד לו, יהודי צדיק לעולם לא נוגע בחשמל בשבת, או במחשב, או בטלפון. יהודי צדיק לא רואה כאלה דברים בטלפון. אנחנו כולנו צריכים לשאוף לצדיקות. ככה צריכים לבנות להם את זה. וגם צריכים הרבה תפילות, כי את יכולה להיות המחנכת הכי טובה בהיסטוריה, אם נפלה לך נשמה שחורה של איזה רשע מגלגול שעבר, רק דמעות יצילו את המצב. צריכים לבכות להשם, צער גידול בנים. תודה רבה, לילה טוב לכולם, תודה רבה.